נתחיל גם את ההקלטה. אז קודם כל ברוכים הבאים לכולם, למי שזה פעם ראשונה שלא איתנו אז ברוך הבא. הצטרפתם למפגשי זום שבועיים, כלומר כל יום שני אנחנו יש לנו מפגשי זום, בעיקר בתחום של נדלן ונושאים נלווים לנדלן, שיווק, מכירות, דברים מהסגנון הזה. היום אנחנו מדברים על נושא של מימון, אז אתם מוזמנים להצטרף אלינו כל שבוע. ויש לנו גם לפעמים נושאים שלא כל ממש קשורים, היה לנו זום על קרישים, היה לנו זום על צילום, אז אנחנו מנסים להשאיר את הדברים קצת מעניינים, אבל עוד פעם, זה זומים פתוחים לכולם, כל יום שני, בתשע בערב שעון ישראל, או שתיים בצהריים באיסטרן טיים, אני מניו יורק או ליד ניו יורק כבר, אז אתם מוזמנים להצטרף. הזמנתי היום חבר ובחור שאני מכיר אותו כבר שנתיים שלוש, ויצא לנו לדבר על ענייני נדלן ומימון. יאיר, איפה יאיר? יאיר הוא ה-CEO, הם הקימו חברה מאוד מאוד נהנית, שהפוקוס שלה הוא נושא של מימון לאזרחים זרים. אני יודע שזה נושא רגיש להרבה מאוד יזמים, במיוחד לחבר'ה בארץ, אז הנה הבן אדם לדבר איתו, לשאול אותו, ואחרי זה גם לעשות איתו עסקים. יש להם מערכת מאוד מעניינת, יאיר קצת ידבר עליה, שזה מערכת אוטומטית, כלומר זה לא בנק רגיל כמו שאתם רגילים, אז הכל דרך AI, I-Tech number one. אז אני מפנה פה את הבמה, אני פה לעזור, מי שרוצה לשאול שאלות, אני מציע מדי פעם אנחנו נעצור זמן לשאלות, אבל אם זה משהו ממש דחוף, תרגישו חופשי, באמת זה נועד להיות שיחה, אז תרגישו חופשי להוציא את עצמכם מהשטק, לשאול שאלה, ושוב פעם אני רק מבקש להחזיר להשטק, שרעשי הרקע יישארו למינימום, ובעודי אומר את הדבר הזה, אני גם אשחרר ליאיר לעשות פרזנטציה. השיחה הזאת היא מוקלטת, אנחנו נעלה אותה אחרי זה לזום, אז מי שפספס, אורן, לא שכחתי ללחוץ הקלט, אורן נראה את זה אחר כך, לא יודע, זה בינינו. לא שכרתי לחוץ הקלט, אנחנו נעלה את זה ליוטיוב וזה יופיע ביוטיוב, אז אתם מוזמנים לראות את זה אחר כך שוב פעם אם תרצו. ועד פה אני מקשקש, אלן דרור. יאיר, הבמה שלך. תודה רבה, זה באמת תור חבר ותיק בפורום הזה, אני לפעמים מצליח להגיע, לפעמים לא, אבל תמיד משתדל לפחות להירשם ולנסות שזה יהיה אצלי ביומן, גם אם בפועל אתה לא רואה אותי בכל המפגשים. אז תודה על ההזמנה, ובאמת יש פה איזשהו בליל רחב של אנשים, גם מישראל, גם מארצות הברית, שאני מכיר מהפורום הזה, חלקם גם פגשתי אישית לאורך השנים, וגם אני מניח ברמות של הניסיון של אנשים, אני מניח שיש פה חלק מהאנשים שמסתכלים על שוק הנדלן האמריקאי, יש פה חלק מהאנשים, אני רואה פה אנשים כמו אייל, שמתעסקים, לא רק מתעסקים בנדלן אמריקאי, גם מתעסקים במימון אמריקאי, ב-day to day שלהם, וחיים, בדיוק סיים בוגר יזם השבוע אצל בפורום של נדלן ולעניין, בדיוק משבוע שעבר, זה אייל, למי שקרא את הפוסטים המעניינים. אז באמת ההרצאה שלי היום, והמטרה שככה שטל ביקש שאני אבוא לדבר, זה לחשוף קצת את העולם הזה שנקרא מימון בארצות הברית, באופן כללי, עם דגש כמובן על העולם שבו אנחנו פעילים, שזה עולם המשקיעים הזרים, שזה אפשר לתת קצת מהתובנות שלנו ומההבנה, ובאמת מה שאנחנו רואים, כמובן לא רק בישראל, אנחנו, השווקים העיקריים שאנחנו עובדים, זה השוק הקנדי, השוק הבריטי, השוק האוסטרלי, אנחנו רואים שיש המון המון פערי מידע. אנשים חוששים מהדבר הזה שנקרא מימון, הם לא בטוחים שהם יכולים להשיג מימון, ובאמת לא מבינים למה כן, למה לא, ויש המון המון שאלות, והמטרה של ההרצאה הזאת היא, קודם כל, להשאיר את הידע. לדבר קצת, אנחנו נתחיל כמובן קצת מלדבר על שוק הנדלן האמריקאי בשתי מילים, כי אי אפשר לדבר על שוק המימון לנדלן האמריקאי בלי רגע להזכיר איפה אנחנו נמצאים נכון להיום בשוק. נעשה את הדריל דאון לתוך שוק המשכנתאות, ננסה להבין מה ההזדמנויות שיש לנו כמשקיעים זרים או משקיעים בכלל בשוק הנדלן האמריקאי היום בשימוש בכלים של מינוף, למה כדאי לעשות את זה, ממה כדאי להיזהר. אני אנסה קצת לתת את נקודת המבט של איך אנחנו כלנדר בעצם מסתכלים על עסקאות, איך אנחנו בוחנים, כדי שכשתבואו ותעמדו מול לנדר בארצות הברית, יהיה לכם קצת מה שנקרא מידע פנים, שתבינו מה הוא מחפש, ואיך לעזור לכם להיות יותר מוכנים ליום שבו תחליטו שאתם רוצים למנף את העסקים שלכם. אז זה ככה, אחרי ההקדמה הזאת אנחנו נתחיל.
ובאמת אם יש למישהו שאלות, אז כמו שטל אמר, תרימו יד, או שרגע תעצרו אותי, או שתרשמו בצ'אטר. טל, אני פחות תהיה אחד על הצ'אטר, אז אם מישהו רושם משהו חשוב בצ'אטר, אז זה אני משאיר לך. בשביל זה אני פה, בשביל זה אני פה. מעולה. אז אני באמת, אני אשתף את המסך שלי, אפתח את המצגת. אתם רואים את המצגת, נכון? כן. אז באמת, יש איזה רעש רקע רק אצל מישהו? יכול להיות שגם יהיה קצת רעש רקע אצלי, כמו שאמרתי לכם, אנחנו בבידוד, כולנו חולי קורונה כרגע, אז יש פה שני ילדים זעתותים במרפסת לידי. אז אני מקווה שהם לא יעשו הרבה רעש. אז באמת, לפני שאנחנו ככה צוללים פנימה, אנחנו נדבר על שוק הנדלן האמריקאי, שתי מילים עליי רק, אז אני, כמו שטל אמר, מנכ״ל ואחד מהארבעת המייסדים של לנדאי. לנדאי אנחנו חברת פינטק ישראלית בבסיס שלה, פעילות שלנו היא כולה בארצות הברית, ואנחנו בחרנו לפתור את הבעיה שקיימת למשקיעי נדלן זרים בארצות הברית, שכשהם הולכים לבנק אמריקאי לא מכירים אותם, כשהם הולכים לבנק מדינת המקור לא מכירים את הנכסים שהם קנו או רוצים לקנות, ובעצם ייצרנו פתרון טכנולוגי שמגשר על הפערים האלה ומאמן את העסקאות, מגובים בקרנות הון סיכון, מגובים בבנקים, כולל בנקים ישראלים שאתם מכירים. זה ככה, זה ההרצאה הזאת היא כמובן, היא לא עליי והיא לא עלינו, וזה רק שתבינו למה יש לי את הזכות בכלל לקחת לכם שעה מזמנכם ולדבר. אז באמת אם אנחנו מסתכלים על שוק ההאוזינג של ארצות הברית, ואחד הדברים היפים בכלל, זאת אומרת זה שעל כל דבר אפשר לקחת דאטה, הדאטה, אם יודעים איפה לחפש אותו, הוא גלוי, ואפשר להשתמש בדאטה הזה כדי להבין מגמות ולהבין נקודות מוצא, איפה אנחנו היינו, לאן אנחנו הולכים. אז הגרף הראשון שאני רוצה להתחיל איתו וככה לספר עליו, זה באמת הגרף שמסתכל על המחיר הממוצע של מחירת בית בארצות הברית, ולקחתי פה פרספקטיבה של 30 שנה, כי בנדלן תמיד יש מחזוריות ותמיד שווה להסתכל על קבועי זמן ארוכים, כדי להבין איפה הדברים עומדים, וכמובן כמו שאתם רואים, וכמו שאני מניח שרבים מכם שמעו, מתחילת הקורונה ועד היום הייתה קפיצה מאוד מאוד משמעותית בשווי הנכסים בארצות הברית, אם תבינו, תסתכלו בשנות ה-90, נכס ממוצע נמכר ב-120 עד 160 אלף דולר, היום אנחנו כבר נושקים... יאיר, אני עוצר אותך רגע, הרעש רקע זה אצלך או שאני מנסה מיוט לכולם ותוציא את עצמך שוב פעם? אם זה ילד בוכה זה אצלי, אם זה משהו אחר זה אצל אחרים. לא, זה ילד בוכה. אז ילד בוכה זה אצלי. אז נמשיך, אין ברירה. אין ברירה, זה מה, זה תנאי מלחמה, אני לא במשרד. אז זה בנושא הזה, אז אני בגלל זה התנצלתי מראש. אין בעיה. אני אדבר חזק יותר. אין בעיה, רוצים את זה. אז באמת, מה שאנחנו רואים בשנה וחצי האחרונות, אולי אפילו טיפה יותר מאז תחילת הקורונה, זה עלייה מאוד מאוד חדה בגרף המחירים הממוצעים לנדלן בארצות הברית, והעלייה הזאת נובעת מארבע דברים. כמו כל דבר בעולם, יש היצע ויש ביקוש. אני רגע אבקש פה שנייה, אולי רגע שנייה שקט. יש מצב שהילד בוכה בגלל עליית מחירים. אנחנו בוכים. הוא יודע, הוא אומר, אבא, נכנסת מאוחר מדי לשוק. כן, כולם בוכים בגלל... אנחנו גם גרים בפלורידה, לא נגעתי בזה, אנחנו גרים באבנטורה בפלורידה, המחירים פה גם עלו בקצב לא הגיוני בעליל. אז זה בנושא הזה. אבל באמת יש ארבעה גורמים שיצרו את ה... שנייה רגע, אני רק לא רוצה... לך על זה. לך על זה, אנחנו פה נעשה פה הפסקה קלה מתודית, חלק מלהיות סגורים בבידוד. דרך אגב, מישהו שאל אותי מה קורה בניו יורק עכשיו, אז פחות או יותר כל מי שאני מכיר נמצא בבידוד עכשיו. אנחנו יצאנו מבידוד לפני פחות משבוע, כולם בבידוד, והיום הילדים חזרו לבית ספר, אז אני נותן לעצמנו 48 שעות עד שניכנס שוב פעם לבידוד. כן, סליחה. כן, אז תקעת לו גרביים בפה קצת, שיהיה... עוד שוקולד בדרך כלל, זה הפתרון במצבים האלה. אגב, בדיוק פה בפלורידה, כשאנחנו ב-25% מאומתים בבדיקות. אין רייזינג, מה שנקרא. אז באמת, אם אנחנו מסתכלים שנייה על שוק הנדלן האמריקאי בשנה וחצי האחרונות, מנסים לנתח ולהבין מה הגורמים שגרמו לעלייה המטאורית הזאת בנדלן, זה שארבעה גורמים. הגורם הראשון הוא קשור בכלל לדברים שקרו אחורה בשנת 2008, בעצם משבר הסאב פריים הפיל את שוק הנדלן, אתם יכולים לראות שבהסתכלות היסטורית, לעומת איפה שהנדלן היום, הנפילה הזאת היא לא משמעותית כמו שכולנו חשבנו בזמנו, למרות שזה כמובן ממוצע, ממוצע זה אומר 50 מדינות, זה אומר 3,200 מחוזות שנכנסים פנימה, יש שווקים שנפלו יותר נמוך ויש שווקים שנשארו קצת יותר רציבים,
אבל ברמה הממוצעת הייתה ירידה משמעותית, והמשבר הזה גרם בעצם למשבר אשראי בשווקים, וזה גרם לזה שלא היה מספיק תקציב ולא היה מספיק מימון לבנייה של שכונות חדשות בארצות הברית, וקבלנים ויזמים לא בנו מספיק בתים. אז בכלל ממשבר של נפילת מחירי הנדלן גרם לזה שאנשים לא רצו לבנות, או מי שרצה, הבנקים לא הסכימו לממן, וזה יצר בעצם משבר של מלאי. לא בנו מספיק בתים, אתם מכירים את זה מישראל, גם בישראל חלק מהשיח תמיד סביב מחירי הנדלן, זה היצע וביקוש, לא בונים מספיק ולכן הביקוש עולה. אז זה שאריות עוד שנשארו לנו מהמשבר הקודם של משבר הנדלן. כמה דברים שקרו סביב משבר הקורונה, וזה באמת מה שיצר את הזינוק המטאורי במחירים. אז דבר ראשון, זה מעבר מאוד מאוד גדול של האמריקאים לפרברים. כמו כולנו, ברגע שעברנו לעבוד בבית, הבנו שלא כל כך נחמד לגור בניו יורק ולשלם $4,000 על דירת שני חדרים, כשאני יכול לגור בדנבר קולורדו, בבית פרטי על 4 אקר, ולשלם את אותם $4,000 על משכנתה. ולכן זה הזרים הרבה מאוד אמריקאים ממרכזי הערים, ויצר הגירה פנימית בתוך ארצות הברית, שלא נראתה הרבה מאוד שנים לפני זה, ספציפית כמובן פה בפלורידה, בשיא הגיעו סדר גודל של 1,000 ניו יורקרים חדשים לפלורידה ברמה היומית, והעלו פה את כל הבחירים בכל דרום פלורידה ובכלל. זה דבר ראשון, אז זה הדבר השני. אז בעצם מעבר של אנשים, אמרנו, ההיצע כבר ככה היה נמוך לפני זה, כי לא בנו, והביקוש גדל בגלל מעבר לפרברים. הדבר הזה תודלק בשני דברים נוספים. דבר נוסף זה הזרמת כסף מסיבית של הממשל הפדרלי לתוך השווקים ולמשקי הבית. אני יכול לתת לכם דוגמה אישית עלינו, אני אשתי אמריקאית, הילדים שלי אמריקאים, גרנו אז עוד בישראל, ויום אחד מגיע צ'ק בדואר, אנחנו לא שילמנו מיסים אז בארצות הברית, לא גרנו בארצות הברית, ולא מעט אלפי דולרים שהגיעו אלינו בדואר עם צ'ק מהממשל האמריקאי. למה? כי אנחנו אזרחי אמריקאים, שנינו עובדים, משכורות טובות, טפו טפו טפו, אין לנו תלונות, ופתאום מגיעים אלינו אלפי דולרים. עכשיו הדבר הזה גרם לזה שלאנשים היה יותר כסף פנוי. מהצד השני, סגרו להם את הכלכלה, אז לא נוסעים לחופשות, ולא הולכים לסרטים, ולא עושים שום דבר, אז אני מוציא פחות כסף על היום-יום שלי, ואני מקבל יותר כסף, כי מעבר לעבודה שלי, אני גם מזרימים אליי עכשיו עוד כסף, יש לי יותר כסף פנוי, לאן אני הולך? אני הולך לחפש איפה לשים אותו, איפה שמים תמיד כסף פנוי, בשוק הנדל"ן, זה ברירת המחדל. אז זה הגדיל את הביקוש, ואנשים חיפשו עוד מקומות לשים את הכסף שלהם. והדבר האחרון זה כמובן, שכולכם אני מניח שמעתי עליו, זה הורדה מסיבית של הריביות של משכנתאות בארצות הברית, אנחנו גם כמובן נרחיב על זה בהמשך, ל-all time low. ואז בעצם לקחת כסף ולהוסיף לכסף שגם ככה יש לי פנוי, זה הכי זול שהיה לי אי פעם. אז יש לי יותר כסף, יותר זול לקחת כסף של אחרים, אני רוצה לגור מחוץ לעיר, ואין לי מלאי. כל הדברים האלה דחפו את השוק בצורה מאוד מאוד משמעותית למעלה, וצריך להגיד, יש הרבה מאוד שוני בין הדחיפה שקרתה בשנה וחצי האחרונות, שחלקה, כמו שאמרנו, הוא קצת מלאכותי, כי הוא תודלק על ידי כסף פדרלי והורדת ריבית, אבל חלק מאוד גדול ממנה, הוא לא ספקולטיבי כמו שקרה ב-2007 ו-2008, שאנשים קנו עם כסף שלא היה להם. אנשים באמת יש להם יותר כסף פנוי, הם באמת עברו לפרברים, והם גרים. אני יכול להגיד לכם שאם תעלו לשוק עכשיו דירה באבנטורה, בדירות שלפני הקורונה היו מושכרות ב-2,500 דולר, תעלו אותם עכשיו ב-4,000 דולר, הדירות האלה כנראה יישארו בשוק בין יום לשלושה ימים. הדירה שאנחנו גרים בה עכשיו, זו דירה, לא רוצה לספר לכם כמה אנחנו משלמים עליה, אנחנו ראינו את השלוש שעות אחרי שהיא עלתה לשוק, כבר היו שלושה זוגות שביקשו להזכיר אותה, וכמובן שמי שסגר באותו יום זה שקיבל את הדירה, כי אין מספיק מלאי, והמחירים קפצו בכל השוק. אז זה באמת ככה רק איפה אנחנו נמצאים היום בשוק, זה עדיין יש פה איזושהי שיח של בועה, אבל הבועה הזאת היא לא בועה שהיא לא בריאה כמו שהייתה לפני זה, והיא מושתתת על הרבה יסודות שהם הרבה יותר איתנים ממה שהיה ב-2008, ולכן זה שוק אחר לגמרי ממה שהיה אז. זה רק לתת לכם כמה דוגמאות של עליות המחירים, לקחנו פה, שוב אנחנו מדברים עכשיו על השוק האמריקאי, אפשר, יש המון המון דאטה, אם רק יודעים איפה לחפש, ואנחנו מסתכלים על, לקחתי פה רכישה של נכס ב-$200,000, רגע לפני תחילת הקורונה, בכמה הנכס הזה ימכר במדינות הרלוונטיות עכשיו, עלייה של בין 26% ל-34%, מדינות שהרבה מאוד משקיעים זרים כמובן אוהבים, פלורידה, אוהיו, ג'ורג'יה, עליות שלא נראו בארצות הברית בשנים הקודמות. שאלות מישהו עד כאן? למרות שזה היה עוד מאוד סטרייט פורוורד. אני לא שאלה, אבל אני כמה אחד הערות.
שתיים, אחד, הדבר הראשון שאני רוצה להעיר זה שאין כמו ניו יורק. אז אמרת, אני יכול לגור בדירה או להיות מחוץ לניו יורק, אין ניו יורק, בתור בן אדם שעבר מניו יורק. אז אני רק רוצה לציין את העובדה הזאת. הטענה היא שהשוק הוא הרבה הרבה יותר, שזה בועה לא כמו בועה שהייתה ב-2018, אני מסכים, זה לא אותה בועה. מצד שני, זה עדיין, לא נגיד בועה, אלא זה עלייה מלאכותית, כמו שתיארת. שנובעת מאחד משני דברים, הדבר הראשון זה כמובן שחרור של המון המון כסף לתוך השוק ואינפלציה למעשה, שזה גורם תומך בעליית מחירים של דירות, וכמובן נושא של הריביות הנמוכות שהיו זמינות. כל זה שהעובדה שזה לא אותו דבר, סבבה. מצד שני, נשאלת השאלה האם זה אחד לא מעודד, האם יש נתונים, לדוגמה, אחד האינדיקציות העיקריות על נושא של בועה, זה פרוד במשכנתאות. האם יש נתונים על נושא של פרוד במשכנתאות? הכוונה היא שאנשים משקרים באפליקיישן, האם יש עלייה בנתונים האלה, כלומר אנשים רוצים להיכנס לשוק כי הוא רץ, ואז הם מוכנים להיות יותר גמישים עם האמת, זה דבר ראשון. והדבר השני, גם אם זה לא קיים, עוד רגע זה ייגמר, מה אז קורה? השוק בעצם יחזור במכה אחת, או לא במכה אחת, אבל בטח במהלך ה-2022, שבו הפד כבר הודיעו על העלאת ריביות, מתוכננת, אתה לא זוכר אם 3 או 4 פעמים מתכננים לעלות במהלך 2022, האם לא במכה אחת בעצם, ברגע שחתכו את הצינור של הכסף הזול, והכסף שמחולק והריביות הזולות, בעצם מה שאנחנו נראה זה איזשהו תיקון, לא תקרא לזה נפילה, נקרא לזה תיקון משמעותי בדרישה לנכסים, ועם זה כמובן תיקון במחירים. אז שוב, ודבר ראשון, אני לא מתיימר להיות נביא, הנבואה כולנו יודעים שניתנה לשוטים, ואני מהראשונים שיודעו שאמרתי כל הזמן שלא שווה לקנות דירות בישראל, כי זה לא יכול להמשיך לעלות, אני אומר את זה כבר 15 שנים, וזה ממשיך לעלות, אז אני האחרון שינסה להיות נביא. אבל באמת אנחנו מסתכלים כמשקיעים ומנסים לנתח את המצב, וצריך להגיד, גם כשיש תיקון, אם יהיה תיקון, אני מאמין שבחלק מהשווקים לפחות צריך להיות תיקון, זה לא אומר שבהכרח הוא יהיה, כשאנחנו מנתחים עסקה כמשקיעים, בסוף אנחנו צריכים לנתח את העסקה לפי העסקה שיש לנו היום. אם העסקה היום במצב השוק הנוכחי עושה שכל והמספרים מסתדרים לנו, אז זה בסדר, אז גם אם יהיה איזשהו תיקון, כל עוד העסקה, מבחינת, תלוי מה אני מחפש, אם עסקה שאני בונה רק על עליית ערך, אז יכול להיות שזה סיכון גדול בנקודת הזמן הזאת, אם זה עסקה שאני בונה גם על התזרים, והתזרים עושה שכל בנקודת הזמן הנוכחית, אז אין סיבה שהתזרים לא יעשה שכל גם בהמשך, כל עוד לא הוצאתי את הכסף מהנכס וניסיתי למכור אותו, שום דבר לא השתנה, אנחנו נדבר על זה גם, על ההזדמנויות שהשוק עכשיו מייצר, ובאמת על היכולת למי שחכם לזהות אותם עכשיו ולהשתמש בזה לטובתו כרגע. כי גם אם יהיה איזשהו תיקון, הוא בעצם יהיה כבר מוגן בזה. תכף אנחנו נדבר גם על הנושא הזה. אז זה באמת רק כדי... רגע, רגע, עוד שנייה, אייל, אני יוצר אותך עוד פעם. אייל טרופן רצה לתמוך פה, אייל, הוא גם כן איש משכנתאות, אז כן, אייל, בקצרה. קודם כל, גילוי נאות, אני מייצג את לנדאי, ועובד איתם הרבה מאוד. אנחנו לא בבועה. תסובבו את זה איך שאתם רוצים, אנחנו לא בבועה, המצב היום שונה דרסטית מהמצב שהיה ב-2008. אני אגיד יותר מזה, הבתים היום זולים, הבתים היום זולים יותר ממה שהם היו ב-2008. אם אתם משווים כמה גלון דלק צריך בשביל לקנות בית, אם אתם משווים כמה משכורות צריך בשביל לקנות בית, אם אתם מסכים כמה כיכרות לחם או גלון חלב צריך בשביל לקנות בית, הבתים היום זולים משמעותית ממה שהם היו ב-2008. הסיבה לביקושים העצומים זה בגלל שיש גידול, יש 12 מיליון households יותר ממה שהיו ב-2008, יש מאות אלפי מילניאלס שמגיעים לגיל 30, שזה הגיל שהם מתחילים לעזוב את הבית של אמא, להקים משפחה, לקחת עבודות יותר, מתחילים להתבסס כלכלית ומתחילים לגנות בתים.
זה תוספת של מאות אלפי מבקשי דיור כל שנה. הבנייה בפיגור מסיבי מאחורי הביקושים האלה, וזה לא הולך להשתנות בזמן הקרוב. עלייה של ריבית, העליות במשכורות היו עליות מאוד גדולות במקביל, לא רק הכסף חינם, היו עליות גדולות מאוד במשכורות, היות ורק שבריר מההכנסה משמשת את תשלומי משכנתה, רוב ההאוסהולדס יכולים לספוג עלייה הרבה יותר גדולה מעלייה שצפויה בריביות. אז זאת לא בועה. האם הקצב הזה יכול להימשך? ממש לא. אנחנו נעבור, הצפי היום ל-2022, זה שבמקום עלייה של סדר גודל של 20% בשנה, זה יהיה בערך 16% בשנה. אנחנו עוברים מ-200 קילומטר בשעה ל-160 קילומטר בשעה, עדיין זאת הולכת להיות ב-2022 עלייה די משמעותית במחירי בתים. האם זה יהיה בכל השווקים? לא, בוודאי שלא. יש שווקים שגם בשנה שעברה לא עלו כמעט בכלל. יש שווקים, אותם שווקים שהרבה מכם משקיעים בהם, של בתים של בין 20 ל-100 אלף דולר, הסיבה שהמחירים הם כאלה זה שהם נשארים קבועים והם לא עולים, והשווקים האלה גם, אם יש תיקונים, אז הם מרגישים אותם קצת יותר. אבל בגדול, ארצות הברית לא בבועה. המשכנתאות, הקריטריונים לקבלת משכנתאות, אני לא מדבר על משכנתאות לזרים, אני מדבר על משכנתאות לאמריקאים, הוחמרו בצורה כזאת שצריך להוכיח ability to repay. זה לא היה ב-2008, אם יכולת להגיד, להצהיר שיש לך דופק, יכולת לקבל משכנתה על 110% מהשווי של הבית. זה לא המצב היום. מסכים עם כל מה שאמרת. שוב, אני יותר זהיר ממך ולא נותן נבואות למה יקרה ב-2022, אני יודע לזהות מגמות עבר, בשביל זה יש לנו מודלים של AI שיגידו לאן זה הולך, לא אני, אנשים יותר חכמים ממני שבונים את זה. אבל זה באמת רק כדי לסכם שנייה רגע איפה השוק נמצא היום מהצד הזה. הצד השני של הדבר הזה, מעבר לשוק במחירי הנדלן עצמם, זה שוק המשכנתאות, ולשם אני רוצה שנעשה איזושהי צלילה, ובראש ובראשונה אני רוצה להראות את הגרף הזה. הגרף הזה בעצם לקחתי שוב את אותן 30 שנה, ומחירי המשכנתאות, זה המחירי המשכנתאות של מוצר שקיים רק בארצות הברית, אגב, אנחנו לא רואים את המוצר הזה לא בישראל, לא בקנדה, לא באוסטרליה, ולא בשום מדינה אחרת, מוצר שנקרא 30-year fixed mortgage. המוצר הזה, אגב, אנחנו נדבר עליו גם בהמשך, על היתרונות שלו בהגנה מאינפלציה ודברים נוספים. המוצר הזה בעצם אומר, אני משלם את הריבית שאני משלם היום, במועד מתן הלוואה, וגם עוד 30 שנה מהיום, זה אותה ריבית, שום דבר לא משתנה, אין את אותו, אנחנו ישראלים מכירים כולנו את המערכון של אדיר מילר מרמזור על שלושת מסלולי המשכנתה, איך הם דופקים אותך מפה, זה לא עובד ככה. יש מסלול אחד, זה כיס, מה שנקרא, keep it simple stupid, מה שאתה משלם היום זה מה שאתה ישלם, לוח שפיצר, 30 שנה, ושם זה נגמר. Having said that, אם תסתכלו אחורה היסטורית, אז אתם רואים באמת שבשנות ה-90 למשכנתה לאמריקאי שגר בבית שלו, בסדר? אנחנו לא מדברים פה אפילו על משקיעים, שבממוצע זה בין 1% ל-2% מעל המספרים האלה, כמעט 10% ריבית. על סביב 2008, סביב המשבר, היינו גם כשהכל ירד למטה, ירד לאזור ה-5.5-6%, ומאז המשיך לרדת עם הזמן, שתכף נדבר גם על למה הדברים האלה יורדים, וסביב המשבר עצמו זה ירד ל-all time low, עד ל-C המאוד מאוד נמוך של 2.8, כאולי אפילו טיפה פחות מזה, בשיא החיובי, שלילי, תלוי מאיזה צד אתם מסתכלים על הדברים. והדבר הזה זה אומר שמי שלקח משכנתה, בשלושים שנה, אמרנו, המשכנתאות בארצות הברית הם ל-30 שנה, מי שלקח משכנתה בשלושים שנה לפני, או נגיד בשנות ה-20 שנה לפני, הדבר הראשון שהוא עושה זה ללכת למחזר אותה, כי הוא קיבל פה ריביות שהן מאוד מאוד משמעותיות, ובאמת את זה אנחנו רואים, כשאנחנו מסתכלים, כשאנחנו שמים את שני הגרפים האלה, ביחד אחד על השני, ומפה אפשר כבר לייצר תובנות, ואפשר להבין על מה אנחנו מסתכלים בשוק. אז באמת הגרף הירוק שאתם רואים, זה הגרף שדיברנו על מחירי הריביות של המשכנתה, שיורד ויורד ויורד ויורד, והגיע עד ל-all time low סביב משבר הריביות, סביב משבר הקורונה, עם עלייה קלה שתכף אנחנו נראה אותה, אבל היא לא משמעותית עדיין בחודשים בשנה האחרונה, ומהצד השני מחירי הנדלן שהגיעו ל-all time high. מה שמעניין אותנו כמשקיעי נדלן, ואני קורא לזה ומשקיעי הנדלן החכמים סלש בעלי המזל שנכנסו לשוק בשנים האחרונות, בעשור האחרון, מאז משבר 2008, מאז שבעצם הדבר הזה התחיל להיפרד והמחירים התחילו לעלות, זה הדלטה שביניהם.
אותו חץ סגול שיש לנו כאן. בעצם מה שקורה היום זה שאם אני משקיע נדל"ן, שקניתי את הבית שלי בעשור האחרון, בוא נגיד קניתי בית ב-$200,000 באטלנטה לפני 3 שנים, היום הבית הזה שווה כמעט $300,000. עכשיו, האקוויטי שצברתי בין הקירות, אני יכול ליהנות ממנו בצורה אחת. אם אני מוכר את הבית, כביכול, אז אני משלם מיסים, ואני נהנה מעליית הערך של הבית. אבל אחד, אם זה נכס מניב, אני לא בהכרח רוצה למכור אותו. ושתיים, אני לא בהכרח רוצה לשלם מיסים, כי אף אחד לא רוצה לשלם מיסים. ומה שהשוק האמריקאי הבין, ובגלל זה גם המשכנתאות בארצות הברית עלו $2 טריליון ב-2019, $3.9 טריליון, בסדר? שתבינו את המספרים, בישראל כמובן, זה אפילו לא שבריר מהמספרים האלו, זה בגלל ההבנה הזאת שהשוק נמצא בריבית הנמוכה ביותר, והאקוויטי של האנשים שנצבר בין הקירות של הבית הוא הגבוה ביותר. ובעצם היה מחזור משמעותי של הלוואות קיימות, זה בצד האמריקאי, אנשים שהיו להם כבר הלוואות יקרות יותר, בצד שלנו, של המשקיעים הזרים, שלא היו לנו פתרונות מימון לפני זה, ואז קנינו את הנדלן במזומן, זה בעצם אומר שאם קניתי את הנדלן במזומן ועכשיו קבורים לי בין הקירות $300,000, היום אני יכול לחלץ את מקסימום האקוויטי מחוץ לבית, בעלות המינימלית, הדלטה הזאת, זה בסוף המסקנה, שאם, מה שנקרא, אם תיקחו מסקנה אחת מתוך הדבר הזה, זה תבינו שהיום אנחנו נמצאים במצב שלא היה כמותו בעבר, שהדלטה בין עלות הכסף ללווה לבין שווי הנדלן היא הכי גדולה שהיא הייתה אי פעם בהיסטוריה. בסדר? בטוח ב-30 שנה האחרונות, אבל גם אם נלך עוד אחורה בהיסטוריה, אתם תראו שהדברים האלה מתיישרים. וזה הדבר שצריך להבין. ומתוך זה, זה כמובן למי שהרוויח ועשה לביתו בעשור האחרון, נדבר גם בכלל תכף על שוק המשכנתאות, אבל זה אחת המסקנות שכששמים את הדאטה בנפרד אחד מהשני, אז זה לא בהכרח מקבלים איזה שהם תובנות, כששמים את זה אחד על השני, פתאום מבינים את המשמעויות של הדברים לנו כמשקיעים. עכשיו אני רוצה קצת שנדבר, עד עכשיו דיברנו באמת על המשקיעים האמריקאים, המשכנתאות האמריקאים, אני רוצה שנדבר קצת עלינו, על המשקיעים הזרים בארצות הברית. אז הישראלים כמובן אנחנו לא לבד, למרות שאנחנו משקיעים גדולים, ותכף נראה גם את הטופ 10, אבל אם אנחנו מסתכלים על העשור האחרון בלבד, והנתונים האלה מבוססים על 2010 עד 2020, יש מעל $995 מיליארד, כמעט $1 טריליון, של נכסים רזידנשל, אותם בתים פרטיים בפרברים שטל קונה ואייל עוזר לממן, סינגל פמיליז עד 4 דלתות, שקרו 1 to 4 doors, שנקנו על ידי משקיעים פרטיים זרים. זה אומר ריקי קול מחדרה, ג'ון מווילס או הרובן מטורונטו, שקנו את הנכסים האלה. מתוכם, גם פה צריך להגיד אנחנו לא לבד במשקיעים הישראלים, מעל 70% מהמשקיעים הזרים, שמה שנקרא non-resident, type A, non-resident foreign investor, קנו את הנדלן שלהם במזומן, 82% מהבריטים, 66-71% מהקנדים, אין לנו נתונים ספציפיים על ישראל, אבל אנחנו מעריכים שזה איפשהו בין 80-90% גם השוק הישראלי, וכן הלאה. אז באמת, יש שוק מאוד מאוד גדול, שלא קיבל שירות בעולם הזה. ותכף נדבר גם למה זה קרה, ואיך היו המגמות. אז זה רק שתבינו, קודם כל אנחנו לא לבד. דבר שני, ופה ככה קצת גאווה ישראלית, למרות הגודל הקטן שלנו, כמדינה מאוד מאוד קטנה עם 8 מיליון אנשים במזרח התיכון שמה, שמתוכם כנראה רלוונטיים להשקעות בארצות הברית, זה אולי 4 מיליון אנשים, אם אנחנו מנקים את האוכלוסיות שכנראה לא משקיעות בנדלן. הישראלים בשנה, ב-2020 עד 2021, הבאנו בטופ 10, שזה כבר כבוד, והיינו 2% מהשוק. רק כדי לסבר את האוזן, בסדר? הודו, 1.3 מיליארד אנשים, 4% מהשוק. ישראל, 8 מיליון אנשים, 2% מכלל ההשקעות, ולכן, אני לא יודע אם אולי חלק פה מהפורום היה ב-IAC, בוועידה של הקהילות הישראליות בארצות הברית, שהייתה פה במיאמי לפני חודש, לא משנה מי דיברתם בקהל, והיו שם אלפי אנשים בקהל, הוא משקיע בנדלן. בנוסף ללא משנה מה הוא עושה. הוא ישראלי בארצות הברית, הוא משקיע בנדלן בנוסף לעסקים שלו, וזה ככה קצת גאווה מקומית. כמובן, הקנדים, הסינים, המקסיקנים והבריטים הם המשקיעים הגדולים בנדלן בארצות הברית. אז באמת עכשיו, אם אני רוצה שנייה לעשות את הדריל דאון ולתת לכם את ההסבר, ונגענו בזה מקודם, למה נוצר אותו פער מימוני, למה יש 70%, שזה $700 מיליארד של נכסים שנקנו במזומן בשוק האמריקאי? זה נבע מפערי מידע, בסדר? כשלווה זר הגיע לבנק אמריקאי, הבנק אמריקאי אמר לו, אני רוצה לקנות פה נכס ולקבל מימון,
אמר לו, תראה, אין לך דירוג אשראי בארצות הברית, אני לא יודע מי אתה מבחינת מה שנקרא KYC AML, עולמות הלבנת ההון, אתה לא תראה ממני דולר. כשהוא חזר לבנק במדינת המקור שלו, אמרו לו בדיוק את ההפך, אמרו לו, אותך אני מכיר היטב, אבל אני לא מכיר את הנכסים בארצות הברית, אני לא יודע לשעבד אותם, אני לא יודע לקחת לך אותם, ולכן אני לא יודע לתת לך משכנתה על הנכסים בארצות הברית. באמת הפער הזה, כמו שאמרנו, הוא פער של מאות מיליארדי דולרים, ואנחנו לא לבד בתוך הדבר הזה. הפער הזה התחיל הרגע קפץ לי פה על שקופית, אז אני רק אדבר על זה, אני אעבור על זה ב-high level, אבל הפער הזה, רק שתבינו מתי הוא נבע, מתי מה שנקרא נוצר הקרדיט קראנץ', זה נוצר אחרי 2008. שוב, אנחנו חוזרים למשבר הקודם ולהשלכות שלו על השוק. עד 2008, אם היית משקיע זר בארצות הברית, המשכנתאות שאתה היית לוקח היו יכולות להימחר לאחד משלושת גופי המשכנתאות, מה שנקרא agencies, פני, פרדי, ג'יני, ובעצם כמעט כל מה שאמריקאי יכל לקבל, גם משקיע זר יכל לקבל. אחוזי ריבית כמו משקיע אמריקאי, LTV, כמעט כמו משקיע אמריקאי. כשהממשל האמריקאי חילץ את אותם גופי משכנתאות מהמשבר, והזרים אליהם מאות מיליארדי דולרים, אחת ההגדרות שהוא הכניס אליהם, הוא אמר להם מה שנקרא, אני אירנו קודמים. כשאתם רוכשים משכנתאות, אסור לכם לרכוש משכנתאות שניתנו למישהו שהוא לא אזרח אמריקאי. ובעצם כל המכונה האמריקאית, מי שראה את מכונת הכסף, את הדברים, כל המכונה שמייצרת משכנתאות, מאגד אותם בפולים ומוכרת אותם, בעצם הפסיקה לעבוד למשקיעים הזרים, ונוצר משבר אשראי מאוד מאוד גדול, שהתחיל מ-2008, עד אזור 2016 כמעט ולא היו בכלל פתרונות מימון, לאחר מכן זה התחיל להתרומם, נוצרו יותר ויותר שחקנים בשוק, הגיע משבר הקורונה, שוב יש איזשהו משבר, לא ידעו מה קורה, עצרו את הכל, סגרו את כל הברזים למשקיעים הזרים, ובשנה ואחרי שנה האחרונה אנחנו רואים עלייה, כמובן גם אנחנו כלנדאי נכנסו גם בשנים האחרונות, אבל אני רגע שם אותנו בצד, בעצם אנחנו רואים יותר ויותר שחקנים שהבינו שיש פוטנציאל בשוק של המשקיעים הזרים, יש הרבה כסף שזורם לארצות הברית, ומתחילים להיפתח אלינו, המשקיעים הזרים, עם פתרונות רלוונטיים. וזה רק בנושא הזה. זה קפץ לי פה, אני רק אעשה לכם, אני רוצה שנייה לצאת מהזה, כי זה הסתיר לנו פה שקופית, שאני רציתי לדבר איתכם עליה. אבל בעצם, על סוגי הלנדרים וסוגי הלוואות שקיימים בארצות הברית. שאנחנו, כמו שאמרתי, בעבר הדברים האלה לא היו רלוונטיים בכלל למשקיעים זרים, היום כל מה שאנחנו מדברים עליו כאן הוא כמעט הכל רלוונטי כמשקיעים זרים. אז ההלוואה הכי פשוטה והכי רגילה זה בעצם הלוואה לניו פרצ'ס. אני רוצה לרכוש נכס בארצות הברית, אני פונה לסוכן משכנתאות, אני פונה ללנדר, ואני מבקש הלוואה לרכישה של הנכס. זה הלוואה רגילה. הלוואה שנייה, זה הלוואה שכמו שאמרנו, מי שהשכיל לקנות נכסים בעבר בשוק האמריקאי, ונאלץ לקנות במזומן, הוא יכול לחלץ בעצם את האקוויטי שלו, ההלוואה הזאת נקראת cash out refinance, בעצם שמים שיעבוד על הנכס הקיים שאינו משועבד היום לאף אחד, כי הוא נקנה במזומן, מחלצים את האקוויטי החוצה. מוצר נוסף שקיים בארצות הברית, והוא מאוד מאוד מעניין, אצלנו הוא עיקר הפעילות שלנו, והוא מאוד רלוונטי למשקיעי נדל"ן, זה מה שנקרא portfolio financing. זה בעצם הלוואה אחת, על שניים או 20 נכסים. רגע, יש לי שאלה, אבל לגבי cash out refinance, לא ציינת שזה, אתה לא יכול לחלץ את כל האקוויטי שלך שם, זה נדמה לי נתון ל-25-75, משהו כזה, לא? אז תמיד בסוף צריך להיות, וזה גם אייל דיבר על זה, נגע בזה במילה, התנאים למשכנתאות בארצות הברית, כבר אין דבר כזה משכנתה של 110% משווי הנכס. אני חושב שיש פה יאיר ודוד, תקן אותי אם אני טועה. אתה מדבר, דוד, על הכסף ששמת, ויאיר מדבר על ערך הנכס. כלומר, אם קנית נכס ב-70, והוא היום שווה 120, ואתה קיבלת רק 90, אני אסביר את עצמי. עדיין אני חושב שיש לך אקוויטי גם אם מוצאת את כל הכסף שקנית בו. אז אני אסביר למה אני התכוונתי, או לפחות מה שאני שמעתי. נניח אם קניתי נכס במזומן כמו שיאיר ציין, ב-$100,000 לדוגמה. ועכשיו אני רוצה לעשות cash out refinance. אז אני לא, הבנק יעשה את הערכת שווי, ונניח שהשווי לא זז הרבה, אוקיי? עשיתי את הרכישה לאחרונה, לא זז הרבה עדיין, והשמאי של הבנק מעריך את זה ב-$100,000. הבנק לא הולך לתת לי הלוואה על $100,000. נכון. הוא עדיין משאיר איזה מרווח של, הוא ייתן לי 75% מזה, זה מה שאני הבנתי, כן, שיש 25-25.
אז אם אתה משקיע אמריקאי, אז מה שאתה אומר זה נקרא LTV. לא, אז אני מדבר על זר, לא... אז אומר, מה שאתה מדבר זה נקרא LTV, Loan to Value, או LTC, Loan to Cost, בסדר? בהלוואה לרכישה של הנכס, זה בעצם ההלוואה אל מול, כמו שהעסקה היא 100 אלף דולר שווי הנכס, ה-Loan to Cost יכול להגיע עד ל-70% משווי הנכס, בסדר? זה אומר שעל נכס של 100 אלף דולר, אתה כמשקיע זר תצטרך להכניס 30 אלף דולר, והלנדר יכניס עוד 70. זה loan to cost בעצם. בקשר טריפייננס, אם אתה מחזיק את הנכס, אם אנחנו מסתכלים רגע על ההגדרות של רוב הגורמים בשוק האמריקאי, יותר מחצי שנה כבר ממועד הקנייה שלו, אז ההסתכלות היא על פי השווי הנוכחי של הנכס לפי הערכת השמיים. אז קנית את הנכס לדוגמה ב-100 אלף דולר, ובוא נגיד שהשוק כן קצת עלה, ועכשיו הוא 110 אלף דולר. בסדר? רק משהו שכן תהיה פה איזושהי עליית ערך. ההלוואה על דבר כזה, זה מה שנקרא cash-out refinance, נכון לתנאי השוק היום, בסדר? אצל רוב הכמעט מוחלט של הלנדרים, שפעילים בשווקים, מוכנים בכלל להסתכל על שזרים, אתה תקבל עד 60% משווי הנכס, אבל זה שווי הנכס הנוכחי. אם עשית קנייה חכמה וקנית את הנכס ב-80, אבל הוא שווה 110, אז כמובן שה-60 האלה, זה שווה לך כי עליית הערך, שמה שנקרא, מה שעושים, את הכסף עושים ברכישה, אם הצלחת לרכוש מתחת למחיר השוק באמת, אז אחרי חצי שנה תוכל לנצל את הערך האמיתי של הנכס הזה, ולא רק את לפי המחיר הרכישה, ושם זה מגיע ברוב המקרים עד 60%, אנחנו בחלק מהמקורות יודעים להגיע גם ל-70%, אבל אם רגע מסתכל על השוק האמריקאי, אני שם אותנו בצד, כנראה שתוכל להציב בכל יותר עד 60%. כנ"ל פורטפוליו פייננס, פורטפוליו פייננס, בין אם זה לרכישה של פורטפוליו או לחלץ את הכסף, זה אותו קונספט. זה פשוט הלוואה אחת, קלוזינג אחד של הלוואה, חתימה אחת על מסמכי הלוואה, פשוט תחת זה יכולים להיות 2, 3 או 10 נכסים שנרכשים בבת אחת, או כשאם אספת עכשיו לאורך השנים כמה נכסים, אז אתה מחלץ בהלוואה אחת את כל האקוויטי שאתה יכול לחלץ החוצה, את אותם 70% לצורך העניין, או 60% מהשווי של המצרפי של הפורטפוליו הזה. והחלק האחרון של ההלוואות זה הלוואות ש... עכשיו, שלושת ההלוואות הראשון שדיברנו עליהן, מתאימות למודל שדיברנו מקודם. הלוואות ל-30 שנה פיקס, ריבית קבועה. הפיקס אנד פליפ זה הסוג השלישי של הלוואות, שמתי אותו בכוונה בצד, למרות שלפעמים הוא מתחיל את התהליך, זה הלוואות שהן קצרות טווח יותר, הריביות שהן כמובן גדולות יותר, הסיכון למלווה הוא משמעותי גדול יותר, כי בעצם אתם קונים בית שהוא הרוס, והוא לא במצב שאפשר לחיות בו, ואתם עושים לו איזשהו שיפוץ, בין אם זה שיפוץ קוסמטי, בין אם זה שיפוץ משמעותי, ומשפרים את המצב הזה, ואז בעצם עושים אחד משני דברים. או שאתם מוכרים את הבית הזה, בעצם שיפצתם, העליתם את הערך ומחרתם, או שעושים flip to rent, שיפצתם, העליתם את הערך, הכנסתם דייר, ואז יכולים להחליט האם אתם מחליפים הלוואה יקרה של אותה הלוואה fix to flip בהלוואה זולה יותר של cash-out refinance כזה, או refinance אמיתי, לחלץ את הכסף. בגדול, אלה ארבעת סוגי הלוואות המשמעותיים, כמובן יש עוד הרבה תתי הלוואות, והלוואות לקונסטרקשן, והלוואות לגישור, ועוד 1001 דברים, אבל אלה בסוף הסוגים המרכזיים של הלוואות בארצות הברית. יש שלושה סוגים של מלווים, בסדר? המלווה הכי אגרסיבי מכולם, זה ה-hard money lender. hard money lender, זה יכול להיות גורם פרטי, לפעמים זה גם חברות מאוד מאוד גדולות, שהם בעיקר מתמקדים בהלוואות הקצרות הטווח, אותם fix and flip, הלוואות לקונסטרקשן, הלוואות שהן עם ריבית גבוהה, בדרך כלל הריביות נעות, נכון להיום, החל מ-7 עד 15% ריבית, והן מיועדות לתקופות קצרות, הלוואות גישור כאלה שעוזרות לייצר, לפעמים מממנים את כל עלות הרכישה ואת כל עלות השיפוץ. בצד הזה יהיו יותר שחקנים שיהיו מוכנים לעבוד איתכם כמשקיעים זרים. הסיבה היא ברורה. חבר'ה, אנחנו כבר נעשה, נגמור את הסקשן, נעצור לשאלות. תמשיך. הסיבה היא ברורה, הם לוקחים ריבית גבוהה, ולכן הם מוכנים לקחת גם ריסק יותר גדול, כי הריסק והריוורד שלהם הם גדולים. באמצע בין שני הדברים, יש לנו את ה-private lenders. private lenders היום מחזיקים מעל 60% משוק המשכנתאות האמריקאים, זה כבר לא הבנקים הגדולים מחזיקים, משחקנים כמו rocket mortgage, שזה שחקנים של 200 מיליארד דולר משכנתאות בשנה, ועד שחקנים שעושים כמה מיליונים בודדים של הלוואות. שם בעצם זה שחקנים שהלוחות זמנים שלהם הם יותר מהירים, הם פחות בירוקרטיים מהבנקים, הרבה מהם עובדים גם בעולמות שהם לא צריכים רישוי כבד כמו הבנקים, אבל מהצד השני הריביות שלהם יותר נמוכות מהריביות של ה-hard money lenders. אנחנו לדוגמה נכנסים במקום הזה, אנחנו בעצם private lender, שאנחנו
אנחנו מחברים את שני העולמות, אנחנו ברייט של הבנק עם הקצב של ה-Hard Money Lender, אבל רוב השחקנים הם איפשהו באמצע בין שני הדברים האלה, שם פחות שחקנים יהיו מוכנים לעבוד איתכם כמשקיעים זרים, אולי כמה שחקנים שאם אתם משקיעים מאוד מאוד גדולים, פורטפוליו מאוד גדולים, דברים כאלה, אז יהיו מוכנים לדבר איתכם, אבל זה כבר מצטמצם משמעותית, והשחקן האחרון ששם תמיד הכסף יהיה הכי זול, זה כמובן הבנקים. הבנקים ייתנו לכם את הכסף במחיר הכי נמוך שלו, אבל כמובן בתנאים הכי קשים, בתהליך הכי ארוך, לפעמים זה גם יכול לקחת חצי שנה, טל מכיר את זה ויותר, וגם בסוף התהליך הזה לא תמיד יגידו לכם כן, עוד שמשכו אתכם חצי שנה ובסוף יגידו לכם גם לא על זה, אז זה הכי פחות ודאות, הכי מעט כסף, אבל התהליך הכי ארוך, וכמשקיעים זרים שם יהיה לכם הכי פחות פתרונות. מעט מאוד בנקים, אף אחד לא מהבנקים הגדולים, בודדים הבנקים שנמצאו בארצות הברית שיהיו מוכנים לעבוד עם משקיעים זרים, וגם אם כן, כמו שאמרנו, זה כנראה לא, אין לזה את היתרון התחרותי שאתם רוצים, אפילו אם תשלמו ריבית דולר אחד או שניים פחות. כן, אז זה רק ככה סיימנו, רק את הסקירה הזאת, באמת סוגי ההלוואות וסוגי הלנדרים, והדבר הזה משנה, כי כשאתם צריכים לדעת לאן, מה אתם מחפשים, אז תבינו גם מה תקבלו, אם הגעתם לאיזשהו hard money lender, אל תתפלו אם הוא מוציא לכם הלוואה ב-12% ריבית, שאגב, יכולת של הפרויקט הספציפי זה בסדר. אנחנו רואים, עשינו לא מעט הלוואות, של, לדוגמה, עשינו לפני כמה חודשים פה בפלורידה, שני קומפלקסים של, שני פורפלקסים בעצם ביחד, הלקוח קנה אותם, לקוח משקיע זר, לא נגע באיזה מדינה עכשיו, קנה אותם ב-$300,000 עם הלוואה מ-Hard Money Lender, נמנה לו כמעט את כל ה-$300,000, הוסיף עוד מהאקוויטי שלו, שיפץ אותם, הכניס דיירים לכל השמונה יחידות, ואז הגיע אלינו. השווי של הנכסים האלה קפץ ל-$600,000. אנחנו חילצנו לו בעצם $330,000 מהנכסים האלה, אז הוא גם החליף כסף, הלוואה מה-Hard Money Lender עלתה לו 12% ריבית, הייתה לשנה, אחרי חצי שנה, אחרי שהוא סיים לשפץ, הכניס את הדיירים, אנחנו החלפנו את ההלוואה הזאת בהלוואה של 4.5% ריבית ל-30 שנה. ואז הוא בעצם קנה את הנכס הזה, החליף את כל הכסף, נשאר כמעט בלי אקוויטי בכלל של כסף אמיתי, ויש לו עכשיו 8 יחידות שמייצרות לו תשואה כל חודש. המשלמות כמובן מכניסות הרבה מעבר לעלויות החודשיות של המשכנתא. אז גם Hard Money Lender, למרות שהם יקרים יותר, לחלק מהמשקיעים זה אסטרטגיה שהיא מאוד טובה. ואפשר להשתמש בה. כן, שאלות. אמיר. איפה אמיר? אמיר? טוב, אז שאלה עד שאמיר מתעורר. אתה יכול, אז אתה יכול להסביר, אני מבין את ההבדלים בין ה-Hard Money Lenders ל-Private Lenders ולבנקים, אבל מה ההבדלים, מלבד הריבית הגבוהה של ה-Hard Money Lenders, מה ההבדל בינם לבין ה-Private Lenders? כי אני מבין את היתרון המשמעותי ל-Private Lenders, ואיך אני גם יודע לאתר אותם כיזם. אז Hard Money Lenders ברובם לא מתעסקים בהלוואות של ה-30 שנה, הם מתעסקים בהלוואות הקצרות יותר, זה מה שמעניין אותם, תיקים, הם בונים תיקים של הלוואות קצרות, שוב, יש את הגדולים יותר שעושים הכל מהכל, בסדר? אבל הרוב כמעט מוחלט של Hard Money Lenders מסתכלים על הלוואות של תקופה של עד בין חצי שנה לעד שנתיים. זה הלוואות שבהגדרה הן פרויקטליות למשהו קצר, והן אמורות או שהנכס נמכר אחר כך, ואתה מחזיר את ההלוואה, או שאתה מחזר את ההלוואה הזאת על ידי לנדר אחר או בנק אחר, ושם הם רלוונטיים, בסדר? אם אתה מחפש עסקה שלו, אתה הולך להחזיק את הנכס הזה כמו שהוא, בלי איזשהו שינוי משמעותי, במשך תקופה ארוכה, לא בטוח שזה פתרון רלוונט, כי אחת הבעיות הגדולות בהלוואות, זה שצריך להחזיר אותם גם בסוף. ואז אם אתה צריך להחזיר את ההלוואה על $100,000 אחרי שנה, ולא מכרת את הנכס, אז אתה פתאום בבעיה. האפשרות היא כמובן, כמו שאמרנו, לפרוס את ההלוואה הזאת על ידי הלוואה חדשה, ל-30 שנה, אבל זה כנראה כבר לא יגיע מ-Hard Money Lender. זה יגיע לך מפרייבט לנדר, או שזה יגיע לך מבנק. זה ההבדל המרכזי, זה בעיקר, זה לא רק הריביות, זה גם סוג אחר של הלוואות, זה הלוואות קצרות טווח, מסוכנות יותר, שגם בגלל זה הריביות גם גבוהות יותר, אבל הבסיס הוא כי זה סוג אחר של הלוואה. איך מוצאים אותם? כן. זה הלוואת גישור בעצם. הלוואת גישור שכאשר הנכס לא מיוצב, הוא לא יכול לקבל הלוואה לטווח ארוך, וזה יכול להיות בגלל שהוא פשוט לא מוזכר. יש הרבה לנדרים שאתה לא יכול, במיוחד במולטי פאמלי, אתה לא יכול לקבל
הלוואה, אלא אם כן יש לך איזה 90% תפוסה של סחירויות לטווח ארוך. אז אם זה לא נופל בקריטריונים האלה ואתה חייב את הכסף, אתה צריך הלוואת גישור. הלוואות גישור הן לזמן קצר והן בתנאים פחות טובים. המונח hard money lender בעצם זה יותר נובע ממה שהיה פעם של שוק אפור, שהיו hard money lenders שישברו לך את הברכיים אם לא תשלם. זה בעצם המקור של זה. והיום... צריך להגיד, היום זה שחקנים לגיטימיים וגדולים, וכאילו, hard money lender, זה כבר לא ישברו לכם את הברכיים, בסדר? בואו נזה שנוכל להמשיך. hard money lender זה חברות לגיטימיות, מבוקרות, הכל נעשה בצורה מסודרת. יכול להיות שבאמת הכינוי הוא כינוי היסטורי וצריך לשנות אותו, אבל זה חברות לגיטימיות, אני משתמש בחברות שנותנות הלוואות גישור. היתרון המרכזי באמת בלעבוד איתם זה נושא הזמן. הם יכולים להוציא הלוואות בזמן C, ואם יש איזושהי דחיפות פה לסגור איזושהי עסקה, אז זה דרך טובה מאוד לסגור את העסקה מהר, ואז באמת ללכת למימון, כי בדרך כלל כמו שיאיר ויאן ציינו, טווח הזמן שההלוואה כתובה היא לשנה בדרך כלל, אפשר בדרך כלל להאריך את זה קצת, אבל זה הכיוון וזה לא ההלוואה, זה לא אסטרטגיה לטווח ארוך. אז זה היה לנושא של הארדואני. המחיר של זה, הריבית יותר גבוהה. שואל תומר, האם ניתן הלוואות? מה? אז איפה, יאיר, איפה לנדאי נכנסת בתמונה? אתם פרייבט לנדרס או... אז אנחנו נכנסים, שוב, אנחנו קצת מעל לכל, כי אנחנו בעצם משתמשים בטכנולוגיה שלנו לעבוד בקבועי זמנים של ההארד מני לנדר, אנחנו יודעים לתת תשובה תוך דקות, ולסגור תוך בין 7 ימים ל-21, ומהצד השני, ברייטס שלנו אנחנו קרובים יותר לבנקים. אז אנחנו, מה שנקרא, משתדלים לתת את הטוב משני עולמות. אבל מהבחינה המשפטית, אנחנו הגדרה, אנחנו פרייבט לנדר, שכמו שאתם רואים, הוא גם באמצע, הוא איפשהו שם בין שני הדברים. שאלה לגבי הנושא של האחוז מימון. יש איזה שהם דרכים להגיע לאחוז מימון גבוה יותר, נגיד ל-90%, אם זה על ידי סוג של ביטוח מסוים, או אם זה על ידי לקחת הלוואה נוספת עם שיעבוד שני? אז זה תלוי מאוד באיזה סוגים של הלוואות. PMI, מה שנקרא, ה-Private Mortgage Insurance, לא רלוונטי ולא קיים, אין חברות, שאני מכיר לפחות, שמבטחות הלוואות שמה שנקרא Business Purpose Loans. בעצם ההלוואות שלנו, של משקיעים, של אנשים כמונו שמשקיעים בנדלן, זה הלוואות שנקראות Business Purpose Loans, into an LLC בדרך כלל, against a non-owner occupied property. בעולם הזה, אין הלוואות, אין בדרך כלל ביטוחים למשכנתאות, זה עובד קצת אחרת. אם אתה אמריקאי ויש לך קרדיט סקור גבוה וטרק רקורד, אתה תקבל מינוף יותר גבוה, כנראה אתה לא תגיע ל-90% מינוף, אבל אתה תגיע ל-75%, 80% אולי אפילו בחלק מהמקומות. כמשקיע זר, המקומות האלה לא קיימים, אין לך 85% מינוף, וזה פשוט לא קיים, כאילו אפשר, הלוואה של מורגג' שנייה, אז גם, שוב, תלוי, יכול להיות שיש לנדרים שיאשרו דבר כזה, אני פחות מכיר לנדרים שמאפשרים את זה, אצלנו זה לא, אין אפשרות כזאת של לעשות סקנד מורגג', מה שעושים, כן צריך להגיד, משקיעים זרים, אני לא ממליץ על זה, ואפשר לדבר גם אחרי זה על למה, אבל ממנפים כל מיני נכסים שלהם במדינת המקור, לוקחים הלוואה מהקרן השתלמות שלהם, לוקחים הלוואה לבית של מדינת המקור, ומשתמשים בכסף הזה, נדבר על זה בהמשך, למה אני לא ממליץ על הדבר הזה, כי זה חושף אותך לסיכוני מטבע. אבל יש כאלה שעושים את זה ככה, ואז בעצם מינפתי את הבית שלי פה, זה לא כסף שלי, זה מינפתי מהבנק, הוספתי לזה הלוואה בארצות הברית, ובעצם קניתי בלי להוציא עוד אקוויטי מהכיס, אבל חשפתי את עצמי לסיכוני מטבע במקרה כזה. בוא נמשיך הלאה, שנספיק להתקדם. אלי, יש עוד משהו? תודה. יאללה, בוא נמשיך הלאה, יש עוד שאלות, אבל בואו... יש לי רק שאלה לגבי מולטי פמילי מעל 4 יחידות. אנחנו בהמשך, בוא ניתן להעיר להתקדם, שנתלה ונהיה לנו עוד זמן לשאלות עוד, אל תדאג. מה לכיפה. אז באמת אני רוצה שנייה רגע, גם לתת לכם קצת תמונת מצב על מה זה אומר מימון בארצות הברית, והדרך הכי טובה היא באמת להבין מה היתרונות בלקחת מימון על נכס
בארצות הברית, מלנדרים בארצות הברית. אז היתרון הגדול הראשון זה כמובן, זה הכי obvious, אתה מכפיל ויותר ממכפיל את כוח הקנייה שלך. אתה מגיע עם 30 אלף דולר לעסקה, ויש לך פתאום בית ב-100 אלף דולר, זה הכי obvious ואין מה להתעכב על זה. יתרון נוסף זה higher cash on cash return, וניתן לזה גם דוגמה בהמשך, טל מרצה על זה גם בהרצאות שלו, שאם עושים מימון נכון, ההחזר שלנו אל מול כל דולר שאנחנו השקענו בעסקה, הוא גדול יותר, והריטרן שלנו על כל דולר שהכנסנו לעסקה, הוא יותר משמעותי, נדבר על זה וניתן דוגמה ספציפית בהמשך. דבר נוסף שהרבה פעמים אנשים לא חושבים עליו, זה שהלוואה לנכס בארצות הברית, אם עושים הלוואה נכונה, היא מקטינה את הסיכון שלנו, בגלל שהיא בעצם מייצרת לנו diversification, בעצם מייצרת לנו פיזור סיכונים. כי אם יש לי 100 דולר בכיס, ואני קונה בית ב-100 דולר, וקרה משהו לבית הזה, אז בעצם כל הסימונים שלי הם על הבית הזה. אבל אם לקחתי אפילו 50% מימון, וקניתי שני בתים, ויש לי פה 50 אלף דולר ופה 50 אלף דולר, אם קרה משהו לאחד הבתים, האקוויטי שלי, ההון הראשוני שבאתי איתו, עדיין מוגן בחלקו. אז בעצם, ככל שאני כמובן עושה את זה, אז אם ניקח 100 דולר, ואני עושה 70% מימון, אז אני כבר קונה שלושה בתים ולא שניים, ואני רק מקטין ומקטין את הסיכון הזה, תוך כדי יצירת המינוף. דבר נוסף, וזה מאוד מאוד חשוב, ספציפית לנו כמשקיעים זרים, שהרבה פעמים מסתמכים על הבוץ און דה גראונד שלהם בארצות הברית, ולא רואים את הנכס בעיניים, לא יודעים לשאול את השאלות הנכונות. בסוף, כשאתם באים לקבל הלוואה מלנדר כמונו, וזה כל לנדר, בסדר? אין פה, זה פה, אנחנו לא מיוחדים, צריך להגיד בנושא הזה. אנחנו צריכים לבדוק שההשקעה עושה שכל, ואני עושה דיו דיליג'נס על העסקה הזאת. אז במקרה שלנו, אנחנו משקיעים פנימה ובחינה של המודלים הסטטיסטיים שלנו ומודלי ה-AI שלנו, לראות שהעסקה עושה שכל, וכמובן יש לנו צוות חיתום, אנחנו יודעים לעבוד מול הטייטל, לעבוד מול השמי, לעבוד, להסתכל על הדברים. בסוף כשהאנדרייטרס שלנו עושים את זה, זה אנשים ש-30 שנה עושים אנדרייטינג לעסקאות נדלן בארצות הברית. עכשיו, כשאתם משקיע ישראלי או אוסטרלי, שנמצא וקונה דרך איזושהי חברה שמוכרת לו, אין לכם באמת יכולת אמיתית להבין את הדברים, ואני יכול לספר לכם הרבה מאוד סיפורים, מה שנקרא מדברים שראינו, אגב, לא תמיד בצורה זדונית, רוב הפעמים זה דברים תמימים, משקיע שיש לו כמה נכסים, והוא מעלה לנו את פוליסת הביטוח בתוך תהליך ההלוואה, ואנחנו אומרים, רגע, אבל הפוליסה לא, בכלל לא בתוקף, לא יכול להיות, זה הפוליסה, מה שהוא לא מבין זה שהוא קיבל את הצעת הביטוח מהסוכן שלו, והוא מעולם לא חתם עליה, אז הפוליסה מעולם לא נכנסה לתוקף, והוא כבר שנה וחצי עם נכסים לא מבוטחים. עכשיו לא כי הוא, סתם רשלנות, לא, אף אחד פה לא ניסה לעשות לא רע. אנחנו ראינו עסקאות שבהן הלקוח בטוח שהכל עובד, הכל מדהים, יש לו בית נהדר, חדש מקבלן, מחברה קבלנית שבנתה לו, וכשאנחנו בודקים את הטייטל, אנחנו מזהים פתאום שהטייטל שמו לו שיעבוד על הנכס, כי איזשהו קבלן משנה שעבד שמה, הטיל לו שיעבוד על הבית, ועכשיו הוא יכל לאבד את הבית שלו בגלל חוב של 20 אלף דולר לאיזה, ללין, מה שכה סופרלין, כי מקניק לין זה סופרלין בארצות הברית, בחלק מהמדינות או ברוב המדינות, הוא בכלל לא ידע ששמו לו שיעבוד. אז החברה הייתה בסדר, הוציאו 20 אלף דולר מהכיס, שילמו את זה, אבל הוא בכלל לא ידע על זה, הוא לא קיבל את ההודעות, הוא לא ידע, אנחנו גילינו את זה, ודרך דברים שממש אנחנו רואים בשטח, אנחנו בסוף שולחים מישהו שמסתכל על הנכסים, מצלם לנו אותם מבפנים, בחלק מהתהליך השמיים, היה לנו, זה משהו, אני לא אשכח את הדוח שמעות הזה לעולם. הלוואת פורטפוליו על 4 נכסים באזור של ג'ורג'יה, משקיע מנוסה שמחזיק מעל 10 נכסים, כל הנכסים מוזכרים, משלמים חודש בחודשו, הכל מצוין, אנחנו מקבלים את הדוח שמיים מאחד הנכסים, והוא רושם במילים האלה, אני כמעט אחד לאחד, הוא אומר, the kitchen floor is sinking into the basement, but I couldn't get into the basement because there's so much mold which is unhealthy to me to get down to the basement. עכשיו, יש דייר בבית הזה, הוא גם משלם כל חודש את השכירות שלו. המשקיע הזר מקבל את השכירות, הוא בטוח שהכל טוב עם הנכסים שלו. אין לו מושג בכלל שביום שהדייר הזה יעזוב, כי החברת ניהול שם לא תפקדה ולא נתנה לו מענה, צפויה לו חתיכת הוצאה על לתקן את הרצפה ששוקעת ואת העובש וזה, ומה שהוא עשה הוא בעצם לקח מאיתנו הלוואה על הנכסים האחרים שלו, ועם זה הוא שיפץ את הנכס הזה לסדר אותו, כי הוא כמובן היה נכס שלא יכולנו לממן אותו במצב הזה. אז הדברים האלה, התהליך הזה שהלנדר עושה, בעצם עושה דאבל צ'ק על העסקה, גם על עסקאות שכבר עשיתם בעבר, וגם על עסקאות שאתם מסתכלים עליהן, וזה מאוד מאוד חשוב. דבר נוסף, וזה חשוב מאוד להכיר בארצות הברית, הטבות מס. מי שבונה נכון את תיק הנדלן שלו בארצות הברית, כמעט לא משלם על זה מיסים, וזה אחד היתרונות הגדולים,
כל העלויות סביב הלוואה בארצות הברית, מעלות השמי והטייטל ועמלות הקמת הלוואה, וכמובן הריבית השוטפת, כל הדברים האלה הם הוצאה מוכרת אל מול ההכנסות מהנכס בארצות הברית. ולכן, גם כשאתם מסתכלים על איזושהי הצעה של מילנדר כלשהו בארצות הברית, תבינו שהריבית האפקטיבית היא לא אותה ריבית, כי אתם צריכים להסתכל על זה אל מול חבות המס הכוללת שלכם, ולהכניס את הדבר הזה כהוצאה. רואים הרבה לפני סוף השנה, ראינו הרבה מאוד לקוחות שמיהרו לעשות הלוואות, כי הם רצו לייצר עוד הוצאות, וגם לקחת כסף וגם לייצר עוד הוצאות שהם יוכלו להפיל על הדוח השנתי שלהם. אז זה דבר נוסף. דבר שני, נגענו בזה בנגיעה מקודם, רלוונטי לעסקאות של cash out refinance, כשאנחנו מחלצים את הכסף בין הקירות בהלוואה של cash out refinance, זה לא רק שזה לא אירוע מס, אני מוציא את הכסף החוצה ואני לא משלם מס, כמו שאמרנו, גם כל העלויות סביב הדבר הזה נותנות לי הנחה במס. ולכן אני משלם פחות מיסים ומקבל יותר כסף לכיס, ונמנע מאירוע מס משמעותי בהוצאת הכסף. דבר נוסף, ניגע בזה בחצי מילה, ונגעו בזה גם אייל פה מקודם, מימון, נדלן באופן כללי בכל העולם, הוא אחד הנכסים הכי טובים נגד אינפלציה. בסדר? וכולנו רואים את האינפלציה שעולה בכל העולם, וספציפית בארצות הברית, הגיעה ל-6.8. הדבר היפה במוצר הזה שנקרא 30 year fixed mortgage בארצות הברית, שכשכל העלויות מסביב עולות, הסחירות של הדייר שלכם עולה, והמשכורות של, של כולם עולות והכל עולה, הדבר היחיד שנשאר קבוע מהיום ו-30 שנה קדימה, זה החזר המשכנתא שלכם. אז אם הממוצע זה בערך על 100,000 דולר, פחות או יותר, קצת פחות מ-500 דולר החזר המשכנתא, זה אותם 500 דולר גם עוד 10 שנים. כשבינתיים הסחירות שלכם עלתה, והמשכורות שכולם מרוויחים מסביב עלו, והדבר הזה בעצם, לא רק שזה מגן עליכם מאינפלציה, זה גם אומר שככל שעובר הזמן, אפקטיבית, ההחזר שלכם יהיה קטן יותר, כי אתם מכניסים יותר אל מול ההכנסות שלכם, כי האינפלציה בעצם העלתה את הכל. והדבר האחרון, שזה, וגם אם יהיה לנו זמן גם ניגע בדוגמה, זה מקטין את סיכוני המטבע. כי אם אתם רוצים לקנות בית ב-300,000 דולר, בארצות הברית, ואתם מגיעים עם שקלים לדוגמה, אתם צריכים כמעט מיליון דולר, אתם צריכים 940, אולי אפילו יש לי פה את זה, זה הנה. אתם צריכים בעצם 945,000 שקל, לפי 3.15, כדי בעצם לקנות את הבית הזה. עכשיו אם יש שינוי בין שער הדולר לשער השקל, אתם חשופים, אם עכשיו הדולר שווה פחות, ועכשיו אתם צריכים למכור והשער השתנה, אתם חשופים לשינוי מטבע, ושינוי מטבע, אף אחד לא יכול באמת לתמחר שינוי מטבע, לפעמים אתה מרוויח, לרוב אתה מפסיד, זה מאוד תלוי מתי נכנסת ומתי יצאת, אבל זה בעיקר סיכון גדול. אם את אותה עסקה אתם עושים בסוף עם אימון, אז נכנסת שם 90,000 דולר דאון פיימנט, ו-210,000 דולר שבשקלים זה 90,000 דולר שזה 283,000 שקל, זה אומר שצמצמתם את חשיפת המטבע שלכם בין המטבעות האלה, בכמעט 600 אלף שקל, בסדר? עכשיו במטבע הישראלי זה לכיוון אחד, כשקל בשנים האחרונות מתחזק, אנחנו רואים את זה בשוק הקנדי שהוא הרבה יותר תנודתי, או האוסטרלי שהוא בכלל מטבע שהרבה יותר תנודתי מול הדולר, סיכוני המטבע האלה מאוד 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 משמעותיים, ובגלל זה אני לא ממליץ לקנות את הכל במזומן עם הכסף שלך עם מדינת המקור, כי אז אתם חשופים לסיכוני מטבע בנושא הזה, אז באמת. שנייה שאלה. כן. הדו דיליג'נס שלכם הוא אסט בייסט בלבד, או שאתם פותחים לי את התחול כמו כל הלנדרים פה? אז אנחנו לא פותחים לאף אחד את התחול, זה אמרנו, זה הרד מני לנדר, זה אלה שלא משלמים לנו בה. לא, הבנקים וקרדיט יוניונס בשביל לעשות, אתה יודע. אם אנחנו ספציפית לנדרי, אז אנחנו מסתכלים על שני הדברים, ואנחנו באמת, אם אנחנו, מה שנקרא שאלה טובה, אני קופץ רגע על מה לנדרים מסתכלים, אז בעצם לנדרים מסתכלים על שלושה דברים. בסדר? אחד זה על השווי הנכס, שתיים, בנכסי השקעה, מסתכלים על הצד השני, על ה-property DSCR, זה ה-debt service coverage ratio, בעצם יכולת ההחזר של הנכס, והחלק השלישי, מסתכלים על ה-borrower credit score. כמו שאמרנו, בדרך כלל אצל משקיעים זרים, זה החלק שמונע מאיתנו לקבל מימון, כי הם לא יודעים להסתכל על הפיננסים האישיים שלנו. אז או שהם יגידו, אני מסתכל רק על הנכס, אבל אז הם יקחו ריבית יותר גבוהה, או שהם יגידו לך, אני לא יודע לממן אותך. ספציפית אם אנחנו מסתכלים עלינו, אז אנחנו בעצם המערכת שאנו יודעת גם להסתכל על הנכס בארצות הברית, גם על הלווה במדינת המקור, ואנחנו מכניסים את שני הפרמטרים האלה לתוך קבלת החלטה, ולכן אנחנו יכולים לתת לך רייט שהוא יותר דומה לרייט של בנק, למרות שאתה משקיע זר. אנחנו ספציפית מסתכלים על שני הצדדים, מבחינת המסמכים
לא ניכנס עכשיו למה אנחנו דורשים, אבל זה הרבה פחות ממה שלנדר אמריקאי דורש, אנחנו, את רוב המידע אנחנו לוקחים הכל בעצם, מסמכים אונליין. לא צריך לצאת מהבית בשום שלב, או לקום מהכיסא. רק בשביל להדגיש, אתם אמנם מסתכלים על הקרדיט סקורינג, או על הבורר עצמו, אבל זה נאן-ריקורס הכל, נכון? נאן-ריקורס זה דבר שהיה קיים בארצות הברית בעבר, לפני המשבר בצורה מאוד מאוד רחבה, בעולם הרזידנשל, הדבר הזה מאוד, הרבה הרבה פחות נהוג, בטוח בהלוואות קטנות של פחות ממיליון דולר, כמעט ואין דבר כזה בשוק האמריקאי, אצלנו ספציפית כמובן שאין דבר כזה, הלוואות שלנו הם כולם פול ריקורס, אבל אני תמיד אומר, אני אעצור פה רגע אותך יאיר, למי שלא מבין את השאלה, כי יכול להיות שיש פה מישהו שלא מבין את השאלה, הכוונה במושגים של נון ריקורס וריקורס, זה מה האחריות האישית של הלווה למשכנתא, או לתשלום המשכנתא, כאשר מדברים על עסקאות non-recourse, מדובר על עסקאות שבהן ללווה כבן אדם פרטי אין אחריות אישית, כלומר כל תשלום המשכנתא או כל מה שקשור למשכנתא מותנה ביכולת של הנכס לממן או לשלם את המשכנתא, ומולן יש הלוואות recourse שהן הלוואות בהן יש ללווה בנוסף לנכס אחריות אישית, כלומר, במידה והנכס לא מייצר מספיק כסף, זה באחריותו של הלווה להביא כסף ממקור הכנסה אחר, על מנת להשלים את תשלום המשכנתא, ובעצם כל מה שבבעלותו הוא אוטומטית collateral לאותה הלוואה. סליחה על העצירה, תמשיכי. א', זה עברה חשובה, באמת לא כולם מכירים את המינוחים המקצועיים, באמת אני יכול להגיד לכם שגם אנחנו וגם בכלל, ההסתכלות על מה שנקרא property DSCR, בסדר? כשאנחנו מעריכים, בודקים את ההלוואה, אנחנו רוצים לוודא שהנכס עצמו והתזרים השוטף מהנכס, אחרי כל הניקויים, אחרי כל הדברים שיכולים לקרות מסביב, יכול לשרת את ההלוואה. כי המטרה שלנו היא בסוף שהנכס יממן את ההלוואה מההחזר החודשי, ושעוד תישאר דלטה מעל זה, וישאר תזרים חיובי. אחרת, אם אנחנו נחשוב שהנכס לא יודע לממן את ההלוואה בעצמו, אנחנו לא נממן את העסקה הזאת. אני לא, מטרתי לא לבוא לרדוף אחרי לווים באוסטרליה ובקנדה, או בישראל או באירופה, מטרתי בסוף לקבל את הכסף שם, וכמו שאני גם תמיד אומר, צריך להגיד, בסוף אנחנו ספציפית עובדים עם לקוחות שיש להם כסף, הרי מי אלה אותם משקיעים זרים שהחליטו להשקיע בארצות הברית, זה מישהו שהיה לו מספיק כסף במדינת המקור שלו, והוא רוצה לגוון את תיק ההשקעות שלו לארצות הברית, ובסוף, כמו שאמרנו, להחזר הלוואה של 100 אלף דולר, שזה נכס של בוא נגיד של אזור 200 אלף דולר, החזר הוא 500 דולר בחודש, שכנראה שהנכס הזה מייצר בין 1,000 ל-2,000 דולר בחודש החזר, אנחנו עוד לא נתקלנו במקרה שבו הנכסים לא הצליחו להחזיר את ההלוואה בשוטף. עדיין לא קרה לנו דבר כזה. מה הפקטור של ה-Debt Service Coverage Ratio שאתם מבקשים? או מה שמקובל בשוק? מה שמקובל בשוק היום נע באזור ה-1.25. כלומר, הנט על ההכנסה צריך להיות 25% יותר גבוה מתשלום המשכנתא, שזה הקושן שהבנק לוקח. יש אצלכם, זה קצת שונה, דומה, זה... אז אנחנו, החישוב שלנו קצת שונה, זה נע, בשוק בכלל, זה נע בין 1.1 ל-1.4, זה פחות או יותר הטווחים, אנחנו, הברוטו צריך להיות 1.35, הנטו צריך להיות 1.1, לא נכניס אתכם עכשיו למאחורי הקלעים, איך אנחנו מחשבים את זה, בשביל זה יש אנשים יותר חכמים ממני, שבנו את האלגוריתמים לזה. אבל בסוף, המטרה שלנו, כשאנחנו מחתמים עסקה, זה שלעולם לא נצטרך לדבר איתכם, ההחזר החודשי הוא אוטומטי מהחשבון בנק ב-ACH, והנכס צריך לייצר את ההחזר החודשי הזה, ושם הדברים האלה עובדים. אם הגענו למצב שבו, בכל לנדר אגב, זה לא רק אנחנו, אם הגענו למצב שבו אנחנו צריכים ללכת ולדבר איתכם, כי אתם לא, הנכס לא יודע לתמוך בזה, אז אנחנו עשינו טעות בחיתום, וכנראה שזו הלוואה שאנחנו לא היינו צריכים לממן, לאורך זמן. אז זה לשאלתך. אבל כן, היום מרבית המוחלטת של הלוואות ה-DSCR ל-Residential, שוב, להלוואות של מתחת, בוא נגיד עד 3 מיליון דולר, הם פול ריקורס. אז אני אכניס פה שאלה, שהיא שאלה שנשאלה דווקא בפייסבוק, ואני אכניס אותה פה, כדי שגם תדגיש את ההבדל בין זה לבין זה. האם מבחינתכם יש הבדל בין בן אדם שמבקש את ההלוואה על שמו הפרטי, לבין לווה זר שרוכש את ההלוואה תחת LLC? מה ההבדלים מבחינתכם, גם... האם קיים הבדל מבחינתכם, וגם האם קיים הבדל מבחינתם, מבחינת האופן שאתם בו אתם בוחנים את העסקה, או במקרה הזה את הלווה, האם זה חברה או בן אדם פרטי? אז בעולם שאנחנו פעילים בו, וספציפית אצלנו, ההלוואה חייבת לעבור דרך תאגיד, בין אם זה LLC, בין אם זה LP, או LLLP, תלוי בזה, הישראלים לדוגמה,
אוהבים לקנות דרך LLC, הקנדים זה כמעט תמיד דרך LP, כנ"ל גם האוסטרלים בדרך כלל, כי מחזיקים את זה דרך טראסט, כל מדינה עם התכנוני מס הלגיטימיים שלה, אבל ההלוואה חייבת, בסוף כשאנחנו נותנים הלוואה, אנחנו נותנים הלוואה לחברה אמריקאית, לאותו LLC, אל מול נכס אמריקאי, כשהבטוחות של ההלוואה הזה זה הנכס, זה ה-LLC וזה אותה ערבות אישית של הבעלים של ה-LLC, אבל ההלוואה מועמדת לחברה. אנחנו לא נותנים הלוואות ישירות לאנשים, אנחנו כן בוחנים במכלול ההסתכלות, להבין מי האנשים שעומדים מאחורי העסקה הזאת, כמה הניסיון שלהם, כמה הדירוג שאנחנו נותנים להם מבחינת financial capabilities, אבל ההלוואה המשפטית מועמדת בסוף ל-LLC. בין אם, לא, אם היה לכם LLC אז זה קל, וגם אם אין לכם, אז אנחנו עושים, יש הרבה הלוואות שאנחנו, הלקוח מחזיק היום את הנכס שלו באופן אישי, חלק מתהליך ההלוואה הוא מקים LLC, בקלוזינג עושים תהליך שנקרא Quick Claim Deed, בעצם מעבירים את הבעלות מהבעלות האישית שלו, בהעברה ללא תמורה ל-LLC שבבעלותו, וההלוואה נסגרת כבר אל מול ה-LLC. ה-LLC הרי מבחינה ניסויית, ה-LLC והלקוח הם אותו דבר, אין הבדל, זה ישות שהיא שקופה בנושא הזה. אז זה לשאלה שלך. חייב להיות דרך LLC. עוד שאלות? בואו נמשיך. אז באמת, אני קפצתי על הדוגמה של הקש און קש, אבל אם כי אנחנו ככה כבר, אנחנו, אני לא יודע מה הסבלנות צריכים בארץ, כבר מאוחר, 22:00 כבר. אם תרצו, אז אחרי זה נחזור אליה. באמת כמה טיפים כללית, לאיך לחפש ולעבוד מול לנדרים בארצות הברית. אז דבר ראשון, זה מה שנקרא Get Your House in Order, אני קורא לזה, בסדר? ככל שתהיו יותר מאורגנים מראש, זה יחסוך לכם זמן וכאב ראש, בסדר? וזה יחסוך גם זמן בתהליך כולו. זה אומר שאם הקמתם LLC בעבר, תוודאו שאתם יודעים איפה ה-Operating Agreement שלו. תוודאו ששילמתם את המיסים שלה למדינה באותה שנה. תוודאו כמובן שילמתם את המיסים על הנכס, זה אמירה כללית. אם הקמתם את ה... יש לכם מסמכים שקשורים, החוזה שכירות שלכם, החוזה עם חברת הניהול, ככל שתהיו יותר מאורגנים, ויהיה לכם את הדברים האלה כבר שמורים אצלכם בתיקייה במחשב, התהליך עם הלנדר, או ספציפית איתנו, ספציפית זה פשוט יהיה דרג אנד דרופ, כי הכל גם ככה זה אונליין, ואז אתם מעלה, אבל בכלל גם לנדר שתצטרכו לשלוח לו את זה במייל או בפקס, אם זה איזה לנדר לגאסי, ככל שיהיה לכם את הדברים האלה מסודרים מראש, יהיה יותר מסודר ויותר קל, וראינו הכל, ראינו אנשים שלא יודעים איפה המסמכים שלהם, ולא יודעים איפה, כמו שאמרנו, לא רואים את הביטוחים שלהם, והם לא מימנו את הביטוחים שלהם, ומה לא. דבר שני זה work like a pro. מה הכוונה ב-work like a pro? זה בעצם תבינו מה השאלות שאנחנו שואלים, ושיהיה לכם את התשובות מראש. סתם אני אתן לכם כדי לתת לכם דוגמה, אנחנו מסתכלים בעולמות של הלבנת הון, אנחנו רוצים לראות מה מקור הכספים, לוודא שאנחנו לא מממנים מישהו שהגיע, כספים הגיעו מאיזושהי עסקת סמים במזוודה לתוך ארצות הברית, ואנחנו מסתכלים בשביל זה על חשבונות הבנק שמהם הגיע הכסף. אנחנו רוצים לראות. עכשיו, אם אתם יודעים, וזה קורה לפעמים, אתם יודעים מראש שבדיוק קיבלתם ירושה, בסדר? או קיבלתם איזושהי הכנסה גדולה, ויש לכם בחשבון הבנק פתאום קפיצה של 200,000 שקל בחודשים האחרונים, תבינו שהדבר הזה יעלה נורה אדומה אצל הלנדר. הוא צריך לקבל תשובות לזה. אז תדעו מראש שהדברים האלה, שיהיה לכם מסודר, תגידו, הנה, כן, אין לי בעיה, קיבלתי ירושה, הנה אפילו, לא יודע, סתם ירושה נתנו את הדוגמה, הנה הצו קיום ירושה שלנו, וזה לא כסף שהגיע מהשוק אפור, לא סתם נחתו לי בחשבון פתאום, 500,000 שקלים, בסדר? או 500,000 דולר לפעמים אנחנו רואים דברים כאלה, ככל שתהיו יותר מסודרים ויהיה לכם את התשובות, זה יחסוך זמן בתהליך. וזה רק דוגמה אחת, זה כמובן נכון לכל דבר סביב הנכס. אי אפשר להפקיד אבל סכומים כסף כאלה, אתה יודע, סתם ככה לבנק. אתה צודק, אתה צודק ש... הבנק בעצמו גם לא מקבל את הסכומים האלה היום. אתה צודק שבמערכות פיננסיות מסודרות כמו בישראל, ברגע שהכסף נכנס לתוך המערכת הוא כנראה כבר נקי, אבל לפעמים אנחנו רואים את זה בארצות הברית, כמו שאמרתי, אנחנו לא עובדים, אנחנו עובדים בעיקר עם קנדים, עם אוסטרלים, עם בריטים, עם אחרים, ושם זה קצת שונה תמיד. אז זה דבר אחרון. דבר אחרון, שישראלים, ראיתי לאורך ההיסטוריה הרבה פעמים, מנסים לחצוך קצת בעלויות של הליגל. אני לא צריך עורך דין שנסח לי את ה-LLC, אני יכול להוריד את זה מאיזה אתר אינטרנט, אני לא צריך פה, אני לא צריך כאן, אני לא צריך זה. נותני השירותים סביב התעשיות, במיוחד שאתם משקיעים זהים שאתם לא מכירים את החקיקה, הם עולים כסף שווים זהב, בסדר? אחרת, בתהליך אצלנו יצופו כל הדברים האלה, כי אנחנו בודקים את כל הדברים, ואז אתם תתחילו למצוא את העורך דין, או שאנחנו נעזור לכם לחבר איזה עורך דין, שיסדר לכם
את ה-Operating Agreement, ויסדר לכם את הטייטל, ויסדר לכם את הדברים, אבל תשקיעו בצד המשפטי של העסקאות שלכם, של הבנייה המשפטית של הדברים, תשקיעו את הכמה שקלים שזה דורש, זה לא דורש המון כסף, זה יחסוך לכם המון כאבי ראש, חשיפות מיסוי, הרבה מאוד דברים שקורים בהמשך בנושא הזה. בסדר? באמת שראינו כבר את הכל, אנשים שלא שילמו על ה-HOA שלהם, ולא, והמון המון דברים שחשבו שהם יכולים לעבור מתחת לאדר, זה לא עובד ככה בארצות הברית. לא שילמת על ה-HOA שלך, יכולים לקחת לך את הבית. בסדר? זה סופר לין. ה-HOA זה ה-Homeowners Association, זה הוועד השכונה. זה באמת ככה שלושה דברים. זה קודם כל, תעבדו מסודר, תבינו מה השאלות שלנדר שואל אתכם, ואם יש דברים ששונים מוזרים שקורים אצלכם, שאתם יודעים שהם קצת שונים, אז מראש תבואו מוכנים עם התשובה, כשהלנדר ישאל אתכם, ותשקיעו בצד המשפטי, כי זה בסוף, העסקה היא עסקה משפטית בסוף. וצריך לוודא שהכל שם יושר בצורה טובה. אני רוצה להגיד פה טיפ. זה טיפ שלמדתי, מישהו סיפר לי את זה לפני פעם, ומאז, במיוחד לחבר'ה לא מנוסים. אם אתם הולכים ללכת, לקחת הלוואה, ויש לכם בנק שממנו אתם רוצים את ההלוואה, אם זה פעם ראשונה או פעמים ראשונות, אל תלכו לבנק הזה, לכו לבנק אחר ותגישו בקשה שמה. מהבקשה שמה אתם תבינו מה הלנדר רוצה, תכינו את הכל ואז תלכו ללנדר שאתם רוצים. אז זה יכין לכם, יכין לכם, ואתם לא תיראו מובכים מחוסר ידע או מחוסר שליטה מול הבנק שמולו באמת אתם רוצים לעבוד. תמיד יש שינויים, אבל זה, את רוב הדברים זה יכין לכם. בעולם הישן באמת, שבו אתם מקבלים איזו רשימה מבנק ושולחים אתכם לעשות שיעורי בית, זה באמת היה נכון מה שטל אומר. בעולמות היום שהתהליך נעשה בשיחת זום בתמיכה מלאה של נציג או נציגה והכל אונליין, אז זה יותר קל, בסדר? כי יש, שוב, תלוי מול מי אתם עובדים כמובן, אבל בעולם החדש כבר הרבה יותר, התהליך הרבה יותר מכיל ולא שולחים אתכם לאיזה כך רשימה של 20 דברים, לך תבין, נתראה עוד שנתיים. ואז באמת הניסיון פה משחק תפקיד משמעותי. אני אגיד עוד שתי נקודות. אחד, מי שאתם עובדים איתו משנה הרבה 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 יותר מאשר מישהו בדיוק כתב. שופינג אראונד, לחפש את ה... אנחנו עם שלא אוהב לצאת פריירים ורוצים תמיד לדעת שקיבלנו את הדיל הכי הכי נמוך. כלומר, שאם קניתי אוטו ב-$60,000 והשכן שלי קנה את אותו אוטו, וקיבל שטיחים חינם, אני יצאתי פרייר. זה לא. אם אתם נכנסים לעסקה עם המוצר הלא נכון, שלא מתאים לעסקה שלכם, זה יעלה לכם הרבה הרבה יותר מאשר הפרש קטן בריבית. אם אתם נכנסים לעסקה ומנסים לעבוד עם איזשהו בנקאי שאתם לא מכירים, לא מכיר אתכם, לא מבין מה זה לעבוד עם זרים, לא מבין מה זה לעבוד, מה העסקה שאתם מנסים לעשות ומה התוצאה הסופית, הוא עלול לתת לכם מוצר שפשוט לא מתאים לכם, פשוט לא מרוע או משהו, טיפשות, פשוט מחוסר הבנה, כי זה לא מה שבעיקר הוא עושה. רוב הבנקאים מתעסקים עם אמריקאים, דברים שהם רזידנשל מאוד מאוד פרייק פורוורד. לא לצאת לחופשות, כאשר אתם בתהליך של קבלת משכנתה. אתם לא תוכלו לחתום על המסמכים הסופיים, היו לי חודשיים האחרונים, שני מקרים של, או בשלושה חודשים האחרונים, שני מקרים של אנשים שתכננו חופשות בזמן מהקלוזינג. לא להוציא שום אשראי אחר. אייל, רק אני פה, שוב, שוב, אם אתם לוקחים משחקן מסורתי, אז יכול להיות ש... אז מה שאייל אומר נכון, ספציפית אצלנו לדוגמה, הכל זה אונליין, בסדר? יש לנו, אם אתם בחופשה באוסטרליה, אז אתם עולים לזום, זה לא זום, זה... פלטפורמה אחרת שאנחנו עובדים איתה, אתם עולים לשיחה, אתם צריכים שיהיה לכם את הדרכון שלכם וחיבור אינטרנט, וכל החתימה היא אונליין באופן מלא. הנכון שבבנקים עדיין, בעולם הישן מה שנקרא, עדיין יש חתימות פיזיות, אבל כבר היום אנחנו לא שם. ברוב המדינות בארצות הברית לפחות. לא לקחת הלוואות רכב, כרטיסי אשראי חדשים, שום דבר שעלול להשפיע על דירוג האשראי ועל הקריטריונים והפרמטרים שהלנדר מסתכל עליהם, באותו זמן שאתם מנסים להוציא הלוואה. גם כן, זה דבר שמאוד מאוד נפוץ, וההלוואות הבודדות שבאמת נופלות, זה הרבה פעמים על דברים כאלה. שתי שאלות נוספות, יאיר, בואו נמשיך הלאה מהעניין. אחד, נשאלה שאלה לגבי נושא של הלוואות, לאו דווקא ארוכות טווח, אלא דווקא הלוואות לכיוון של פליפים, האם אתם בעניין הזה?
אנחנו ספציפית לא שמה, אנחנו משחקים, אנחנו בעצם היום נותנים הלוואות ל-long term rentals, מה שנקרא חוזה שכירות שהוא 12 חודשים קדימה, או months to months, אבל זה months to months שכבר חצי שנה משלם. אנחנו נכנסים ברבעון הקרוב להלוואות של מה שנקרא short term rentals, ה-Airbnb, נכסים שמוזכרים לטווח קצר, ללילה, שבוע וכן הלאה, ולקראת הרבעון השלישי אנחנו נכנסים להלוואות של פחות רלוונטיים לשוק הישראלי, יותר לשוק הקנדי, מה שנקרא second home. זה אותו קנדי שבא בחורף לגור בפלורידה ורוצה לקנות את הבית ליד החוף, כדי לא שלא יהיה לו קר בטורונטו. אלה המוצרים. אנחנו לא עושים fix and flip. אנחנו עובדים הרבה מאוד לנדרים בארצות הברית, שאנחנו עוזרים להם בצד השני, אז אני תמיד יכול לנסות לעזור ולחבר ללנדרים רלוונטיים בעולמות האלה. מה לגבי מולטי פמילי גדולים? אז הצד השני של זה, מולטי פמילי זה בעצם שוק אחר, שוק הקומרשל, זה גם, זה שוק שאנחנו לא פעילים בו, שוק של מעל 5 דלתות בצפונה, גם שם יכול לנסות ברמה האישית, אם מישהו יפנה אליי, ויש עסקה שאני חושב שאני יכול לחבר למי שיכול לעזור לו, אז באהבה, או ללכת באמת לגורמים כמו אייל, לדוגמה, שהם סוכני משכנתאות ועובדים לא רק עם לנדה, אלא עם הרבה מאוד לנדרים שונים. ואז שם יש להם גם פתרונות לפיקס אנד פליפ, פתרונות לקומרשלס וכן הלאה. תאיר, מה צפוי לנו? אני אשמח להיות בקשר. אני אשמח להיות בקשר אחר כך, יאיר. תודה. באהבה. יאיר, מה צפוי לנו? אז בעניין הזה, אתם שולחים אחרי זה לינק, אני פשוט חייב לרדת לסיכה. אני אסביר בסוף איך מתחברים עם יאיר, אל תדאגו. יאיר, מה צפוי? לא, אבל אני חייב לרדת מהשיחה, אתם שולחים למייל משהו? כן, יהיה גם במייל, אל תדאג. יוצא מייל עם הקלטה של השיחה, ויהיה גם כתוב איך אפשר לתקשר איתם. בסדר? מאה אחוז. נהדר. יאיר, מה צפוי לגבי כל הנושא של עלויות נלוות להלוואה? מה כלול שם? מה אנחנו אמורים לצפות לראות שם? אז בעלויות נלוות של הלוואה בארצות הברית, בוא נתחיל רגע מרחוק מהלנדר, ואז נגיע ללנדר. יש את כל העלויות שקשורות לצדדי ג' שמאי, צריך לשלם לו, זה הלקוח משלם, טייטל, שמאי בסדר גודל, זה נע בין 500 ל-700 דולר לכל נכס, בסדר, זה עלות הדוח השמאי, טייטל, או טייטל סרץ, זה החלק הראשוני, זה בערך 180 דולר לכל נכס, טייטל פוליסי וכן הלאה, זה נע בין 1,000 ל-2,000 דולר בדרך כלל במוצע לעסקה, תלוי כמובן אם זה נכס אחד או כמה נכסים, אם זה עסקה במדינה אחת או עסקה בכמה מדינות, ואז הפוליסות קצת יותר מורכבות, ויש עלויות שבחלק מהמדינות עלויות של מיסים. לדוגמה בג'ורג'יה, על כל 1,000 דולר של משכנתה, יש 3 דולר של מס למדינה. בסדר? אז לקחתם משכנתה של 100,000 דולר, אז יש עוד 300 דולר לצד ג' שזה בעצם למדינה, זה המורגג' טקס. זה לדוגמה, וזה משתנה קצת ממדינה למדינה. בסדר? אז יש לך טייטל, יש לך שמי, ויש לך עלויות של מיסוי. זה מחוץ ללנדר, בסדר? בצד של הלנדר, אז יש עלות שנקרא origination fee, שזה בעצם תרגום לעברית של עמלת הקמת הלוואה, בסדר? שאצלנו העמלה הזאת היא, לדוגמה, היא 2% מגובה הלוואה, לנדרים שונים גובים עמלות שונות, אצלנו מבחינת העלויות הבסיס זה עלויות, שם זה מתחיל, שם זה נגמר, יש אפשרויות בתוך ההלוואה לרכוש מה שנקרא discount point, נקודות הנחה, ריבית הבסיס היא ריבית X, ומשם, לדוגמה אצלנו היום ריבית הבסיס היא 5.25, והלקוח יכול לקנות נקודות הנחה, כל נקודת הנחה כזאת עולה ללקוח 1% מגובה ההלוואה, שהוא משלם את זה בקלוזינג, בסגירה של ההלוואה, והיא נותנת הנחה של 0.25% בריבית לכל ה-30 שנה, ואז בעצם אפשר לקנות עד 4 נקודות הנחה, ולהוריד את הריבית מ-5.25 עד ל-4.25, זה כמובן לבחירת הלקוח, תלוי באסטרטגיה שלו, בגדול, מי שרוצה להחזיק את הנכס לאורך זמן עם ההלוואה, מעל 5 שנים בממוצע, שווה לו לקנות נקודות הנחה, מי שמתכוון לעשות עסקה קצרה יותר, פחות שווה לו לקנות את הנקודות הנחה. זה מבחינת העלויות שיש סביב ההלוואה הזאת. זהו, שם זה נגמר. שוב, מי שיום אחד יגיע ויעשה אצלנו תהליך, אז אתם תראו על המסך, אין לי פה בשלוף להראות לכם איך נראית במסך הצער, אבל אתם ממש רואים את הכל עם כל המספרים מול העיניים, בצורה מאוד מאוד שקופה, שתוכלו לקבל את ההחלטה בצורה המיטבית. זה לשאלתך. כן. כן, שאלות שלא שאלו. הם לא יודעים לשאול אותם, אז אני אעזור. מדינות, על איזה מדינות מדובר? כי לא בכל מדינה אתם עובדים.
ספציפית אצלנו, אנחנו עובדים היום ב-12 מדינות בארצות הברית, פלורידה, ג'ורג'יה, אלבמה, אוקלהומה, אינדיאנה, פנסילבניה, אתם יכולים להסתכל בלינקדין שלנו, בדיוק העלינו פוסט על זה בסוף שנה על המדינות, פנסילבניה, מישיגן, אוהיו, וויסקונסין, טקסס, זה אולי פספסתי איזה אחת או שתיים, בגדול אנחנו עובדים בכל המדינות האדומות, כל המדינות הרפובליקניות שהן יותר לנדר פרנדלי ואינבסטור פרנדלי, אנחנו פעילים בהם היום, פחות או יותר נכנסים לעוד מדינה חדשה כל חודש בממוצע בתקופה האחרונה, המדינות הבאות שאנחנו מסתכלים עליהן זה אריזונה, פחות, אני לא חושב שישראלים משקיעים כך באריזונה, זה יותר קנדים, מהלך שנה גם קליפורניה, גם ניו יורק היא על המפה שלנו לשנה הקרובה, מיזורי ומדינות נוספות, טנסי ואחרות. אפשר לראות הכל בלינקדין שלנו, או גם באתר שלנו. כן, אני אציא באימייל, אז ידעו להתחבר לעניין הזה. חבר'ה, עוד שאלות לפני שאנחנו עוברים לנושא שהוא קשור, אבל לא קשור, ויאיר, אני הולך להתקיל אותו, כי הוא לא יודע שאני הולך לשאול אותו על זה. אני לא יודע אם כבר דיברתם על זה, אבל לגבי LTV בקש אוט ריפייננס, יש תוכניות לתת גם יותר מ-60%? אז התוכנית היא כן, זה תלוי גם בסוף, ההלוואות שלנו נכנסות היום לתוך פולים של סקיוריטיזציות של AAA rated mortgages, אז גם אנחנו חלק מהדברים נגזרים מההחלטות שלנו, חלק זה מתוך סוכנויות הדירוג שמדרגות אותנו, ולכן זה משתנה. המטרה היא כן, המטרה שלנו בסוף היא להגיע לאזור בין 70, בוא נגיד ב-2022 להגיע לפחות ל-70% גם ב-cash out refinance ולא רק ב-new purchase, ובהמשך אולי אפילו לעלות מעבר לזה, אבל כמובן צריך לראות גם איך מתנהג השוק. אוקיי, תודה. עוד שאלות, חבר'ה? שאלה קטנה, אמרנו שלא כדאי לחסוך בעלות של עורך דין, וכשעובדים מול הטייטל או חוזה רכישה, האם זה נכון גם בסיפור של הריפייננס, שם גם כן מעורב טייטל? אז ברפיינס, הטייטל צריך להגיד, אנחנו כלדה, אנחנו עובדים מול הטייטל, אנחנו עושים את הכל, אנחנו עובדים מול הכל, אתם רק צריכים לחתום בסוף, בסדר? ואם יש משהו לא תקין בטייטל, אנחנו נדווח לכם ונשלח לכם ונסביר, תקשיבו, לא שילמתם מיסים, תקשיבו, יש לכם פה שיעבוד כזה וכזה, וניצור איתכם קשר, זה במקרה, שוב, ניתן את הדוגמה האישית שלנו, כל לנדר זה קצת עובד אחר. בהלוואות של קשר ריפיינס הן באמת יותר קלות, כי זה אין מוכר בצד של העסקה, אין עורך דין, זה לא, ניו יורק זה סיפור אחר שיש 17 עורכי דין בתוך הקלוזינג רום, בדרך כלל זה לא קיים במדינות שהן לא ניו יורק. אני מסתכל עליך, טל, מה שנקרא. אני בעד, אני בעד, אני כבר אגיד את דעתי, אני בעד. בהנחה וכשבנית, הקמת את ה-LLC, עורך דין מסודר עשה לך את זה, ולא הורדת איזשהו טמפלט שקיבלת מחבר מהאינטרנט, והכל בסדר, אז לא אמורה להיות, לא צריכה להיות מעורבות של עורך דין, אם נזהה משהו בתהליך החיתום שצריך לתקן, אז מתקנים. שוב, שום דבר הוא לא, אלא אם כן באמת גילינו שהנכס הוא לא שלכם, שגם את זה כבר ראינו בהיסטוריה, שאנשים שחשבו שהם מחזיקים בנכס, והם גילו שבכלל הם לא רשומים, שהנכס בכלל לא בבעלותם, כל עוד זה לא משהו כזה, זה דברים שאפשר לתקן, לא חתמתם על ה-LLC, מתקנים את זה, Operating Agreement לא מגדיר אתכם כמורשה חתימה לחתום על מסמכי הלוואה, מתקנים את זה, מוציאים מסמך, חותמים עליו אונליין ומתקנים את הדברים האלה, רוב הדברים הם ברי תיקון, בסדר? אני רק אומר, כדי לחסוך זמן, אם אתם רוצים לעשות עסקה מהירה, בין אם זה לחלץ כסף מהר כדי למצוא עסקה חדשה, או בין אם זה לעשות עסקה חדשה, תעשו את זה מסודר מראש, ואז לא תתקשקשו בזה מולנו במהלך התהליך. אני רוצה להוסיף משהו על ענייני עורכי דין. יש, אתה יודע מה ההבדל בין אנשי נדלן מנוסים ללא מנוסים בענייני עורכי דין? אנשי נדלן לא מנוסים בעורכי דין, צריך להבין, חוזה, המשכנתא, זה הכל ניירות משפטיים. אז חבר'ה חדשים בעניין הם לא מספיק מנוסים בשביל לבחון את הניירת הזאת בעצמם, הם חייבים עורכי דין. ואנשי נדלן מנוסים יודעים שלא כדאי להם בלי עורך דין, אז הם גם חייבים עורך דין. עסקאות נדלן זה עסקאות משפטיות שמעורב בהם הרבה מאוד מאוד כסף. תמיד תחשבו ככה, האם בן אדם מנוסה ועשיר היה שם כל כך הרבה כסף בלי לתת לעורך דין שלו לבדוק את זה? ותמיד כשאני שואל את האנשים את השאלה הזאת, אומרים לי מה פתאום? אז זה אותו סיפור. אתם רוצים עורך דין שמלווה אתכם בכל שלבי התהליך, גם אם באותו אזור שבו אתם עובדים, נותנים לטייטל לסגור,
העורך דין סוג, הרבה פעמים אני שומע זה הטייטל, הטייטל לכם, אתם רוצים עורך דין שלכם, שייצג אתכם, שיקרא את הניירות, שהאינטרס שלו הוא האינטרס שלכם, זה לא כזה יקר בשביל לוותר על זה, אם אתם קונים בית אפילו זול, 50 אלף דולר, עורך דין זה עולה 500, זה זניח בעלויות. אתם רוצים... בית של 150 אלף דולר? זה אותו סיפור, הוא יעלה 500 ל-1,000 דולר. אוקיי. אז זה עלות זניחה בשביל לוותר על מרכיב משפטי שכל התפקיד שלו הוא לדאוג לתחת שלך. זהו, זה התפקיד שלו. לוודא שאתה מחוסה מבחינה משפטית. וצריך להגיד, באמת, אנחנו מאוד מעודדים את זה בשיח מול הלווים שלנו, תשאלו שאלות. אנחנו, גם בקלוזינג של ההלוואה יש נציג שלנו, הנציגה, שנמצאים שם באותה פגישת אונליין, ועוברים על הדברים, ואם יש שאלות, מה זה אומר הריבית הזאת, ומה זה אומר הפריפיימנט פנלטי הזה, וכן הלאה, תשאלו את השאלות, זה לא בושה, בסדר? אין, אתם באים להשקיע, אתם רוצים, כמו שטל אמר, זה עסקאות גדולות, אפילו שבהלוואה, בשונה מרכישה, בהלוואה אתם מקבלים כסף, אתם לא נותנים כסף, אתם עדיין יוצרים התחייבות ל-30 שנה, בסדר? חשוב שתבינו על מה אתם חותמים. זה לא... כן. סליחה, שאלה, יש לכם באלגו, יש לכם איזשהו התייחסות לפרמטר של אחוזי מינוף, עד כמה אני ממונף וגיל, או שיש פה גם איזושהי limitation חוקי לסיפור הזה, איך זה עובד? מבחינת גיל אין אצלנו בעיה, זה לא, שוב, אנחנו לא נלווה למישהו שהוא לא בגיל, אנחנו לא נלווה לילד בן 12. אני לא בא משם. הוא הלך להפוך, הוא הלך להפוך. בצד השני אין לנו בעיה עם זה, אין איזושהי מגבלה של גיל, מבחינת אחוזי מינוף, אז אנחנו בוחנים בסוף את כל מקרה לזה, ראינו אנשים, והיו לנו לווים מאוד ממונפים, בצד שני זה היו אנשים שהמשכורת החודשית שלהם היא 200 אלף שקל בחודש, אני מתרגם את זה לשקלים פחות או יותר, 50-60 אלף דולר בחודש, אז זה בסדר שהוא ממונף, כי היחס חוב והכנסה שלו הוא בסדר, אז הוא ממונף בהרבה מקומות, כי הוא איש עסקים, הוא מכניס מעל מיליון דולר בשנה משכורת, בלי קשר לעסקים שלו מסביב. אז כל מקרה לגופו, זה לא איזה משהו, ואנחנו באמת משתדלים להבין את ה... בעצם, כשאנחנו שולפים את הדאטה מתוך הדברים, אנחנו בסוף בונים איזשהו פרופיל ללקוח, ורוצים להבין שבסוף אנחנו עובדים אנשים, כמו שאמרתי, מראש נקודת המוצא שלנו היא קלה, נקרא לזה, בסדר? אני בסוף נותן כסף לאנשים שיש להם כסף. אני לא נותן למישהו כמו שאייל אמר, למישהו שמגיע מהרחוב האמריקאי, כולו פרוס על כל מיני הלוואות קטנות, אין לו משכורת, אין לו שום דבר, אני נותן לאנשים שהיה להם מספיק כסף להגיד, אני רוצה להשקיע גם בארצות הברית, רבים מהלקוחות יש להם נכסים במדינת המקור, לפעמים נכסים בכמה מדינות וכן הלאה, ולכן לרוב, נגיד ככה, אם עברת את החיתום הראשוני שלנו, אתה תהליך של כמה דקות ראשונות, למעט אם שיקרת בשאלות ששאלנו אותך, אמרו לך, אמרת שאתה מרוויח 10,000 שקלים בחודש ואתה במינוס של 30 כל חודש, כל עוד אמרת את האמת, אין סיבה שלא תקבל תשובה, את אותה תשובה גם בסוף תהליך החיתום. יאיר. כן. שאלה של מתחילים. את ה-LLC אני צריך לפתוח, יש לי רואה חשבון שפה בארץ יכול לפתוח לי LLC, אז כדאי שהוא יפתח לי, הוא אזרח ישראלי-אמריקאי, או שאני צריך לפתוח את זה שם עם העורך דין. ושאלה שנייה, את החשבון בנק אמריקאי, איך כדאי לפתוח? מפה דרך אונליין בנקינג, או לנסוע לשם ולפתוח? אוקיי, אז שני דבר. אחד לגבי מי פותח לך את ה-LLC, אם אתה צריך מישהו שיודע, שעשה את זה בעבר ויודע, זה לא משנה איפה הוא נמצא פיזית בעולם, אם הוא נמצא בישראל ועובד ועושה את זה, או שהוא נמצא בארצות הברית, שהוא נמצא בתאילנד. פשוט מישהו שיש לו ניסיון בזה, ויודע לשאול את השאלות, להכין את המסמכים, שוב, זה לא אירוע מורכב, הוא רק צריך לוודא שהוא עושה את זה, לדוגמה, לרוב, אם אתה משקיע בפלורידה, רצוי שתקים LLC בפלורידה. ראינו כל מיני כאלה שכל ההשקעות שלהם הם בג'ורג'יה, וזה יושב על איזה LLC בפלורידה. שואל אותם למה, הוא אומר, לא, רואה חשבון שלי, זה בחור ישראלי שגר בפלורידה, אז הוא עושה מה שהוא מכיר. וזה לא בהכרח נכון, אתה יודע, בסוף לדברים האלה יש השלכות. אז צריך לראות מישהו שבאמת מבין ועשה את זה בעבר, כי זה לא אירוע מורכב מאוד לפתוח LLC, בסדר? אני צריך לבדל שאתה עושה את זה מישהו יודע, זה אחד. השאלה השנייה, תזכיר לי מה הייתה השאלה השנייה עוד פעם? הבנק, חשבון בנק. חשבון הבנק. אז ככל שעובר הזמן, המערכת הבנקאית המסורתית סוגרת את שערה יותר ויותר בפני משקיעים זרים בארצות הברית.
זה לא בגללכם, זה בגלל הרגולציה האמריקאית, בגלל כנסות שהם קיבלו בעבר. בנק אוף אמריקה היה יותר מתירני מאחרים בשנים האחרונות, והייתי לא מזמן פה באחד הסניפים פה באבנטורה, ושלפו לנו שם איזה, דיברנו משהו על משקיעים זרים, הם שלפו איזה נועל חדש, שהוא כנראה לא חדש, הוא כבר קיים שנה ומשהו, אבל עכשיו התחילו לאכוף אותו, שאלה אם כן יש לך אישור שהייה, לא ויזה תייר, אלה אם כן יש לך ויזה אמיתית לארצות-הברית, בנק אוף אמריקה אסור לו לפתוח לך כלקוח פרטי. אוקיי, אם כבר העלית את זה, יש לי חשבון בנק אוף אמריקה לפני 15 שנה, חשבון פרטי. אז זהו, אז עכשיו, אז זה חשבון פרטי. חשבונות ל-LLC, אז יש מקומות שכן ייתנו לך, ויש מקומות שפחות ייתנו לך. אחד הפתרונות, אנחנו כל הזמן בוחנים שיתופי פעולה עם כל מיני חברות, ובוחנים את הפתרונות הקיימים בשוק. שוב, כרגע, בסדר? שום אף פתרון הוא לא מושלם, כרגע החברה הכי טובה שאנחנו זיהינו מבחינת המענה שהם נותנים, זה וויז, מה שהיה פעם טרנספר וויז, מאפשרים לך חשבון בנק וירטואלי, מאפשרים לפתוח חשבון בנק ל-LLC בתהליך אונליין קצר, אנחנו בסוף את ההלוואה חייבים להעמיד ל-LLC, בסדר? אם זה cash out refinance, אני מחלץ עכשיו $500,000 מהפורטפוליו הנכסים שקנית, הטייטל לא יעביר את הכסף הזה, אלא לחשבון בנק על שם ה-LLC. אז אפילו אם יש לך חשבון בנק בבנק אוף אמריקה והוא עליך, יש לך בגדול שתי אפשרויות, או להוסיף לחשבון מה שנקרא DBA, Doing Business As, ואז אתה עושה, החשבון הוא על שם יאיר בנימיני, פלוס Doing Business As, יאיר בנימיני LLC, ואז אין בעיה, או שאתה צריך לפתוח חשבון בנק שהוא ישר על ה-LLC, אז וויז לדוגמה, כמו שאמרנו, ראינו, עשינו את זה בלא מעט מקרים עם לקוחות, שהם פתחו חשבון אונליין, זה תהליך שוקח כמה דקות, העברנו את הכסף לשם, ואחרי זה משם כבר, זה כסף שלך, ה-LLC יכול להחליט לאן הוא רוצה להעביר את הכסף, אם זה להשקעה חדשה בארצות הברית או לכל דבר אחר, אבל הכסף חייב להגיע לחשבון בנק. שאר השחקנים, פיוניר, אין להם פתרון טוב לנדלן, ריבולט, אחלה בנק אונליין, אין לו פתרון טוב לנדלן קרוס בורדר, מרקורי, אני שמעתי שיש להם פתרונות טובים, אבל הם קצת יותר קשוחים מווייז, אלה בגדול, זה שמות של חברות אונליין, של בנקאות אונליין, בסדר, שמתעסקות גם בעברות בינלאומיות של כספים, כל החברות שציינתי כרגע. אז נכון לעכשיו, ויכול להיות שזה ישתנה מחר בבוקר, בסדר? אבל נכון להיום בבוקר, וויז היא כרגע החברה שאני הכי, הכי אמינה בצד הזה, ואנחנו רואים לא מעט מהלקוחות שלנו עובדים איתם. הבעיה בוויז זה שאחרי זה אי אפשר להוציא את הכסף בווייר, זאת אומרת, אנחנו נתקענו עם זה, ומה שעשינו באמת זה נאלצנו לפתוח חשבון אחר במרקורי. כאילו, אז, וויז נפשם בתחושת רק ACH. בדיוק, בדיוק. אז השאלה היא גם תמיד מה אתה הולך לעשות, אם אתה מחזיר את הכסף הזה חזרה. נכון. לתוך, אם אתה מעביר את זה לטייטל, אם אתה מעביר את זה לחשבון שלך, בגלל זה אמרתי שמרקורי הם קצת יותר טובים, אבל התהליך במרקורי, וויז לדוגמה סתם, אני אסבר את האוזן, וויז מאפשרים לפתוח חשבון בנק לחברת ה-LLC, שזה הזוי לטעמי, בסדר? אני כבר אומר לכם, אנחנו בחיים, אם אני הייתי הבנק, לא הייתי עושה את זה, בלי של-LLC יש אפילו EIN, בסדר? עכשיו עשינו עליהם בדיקה על זה. עכשיו, יש לך, אתה צריך להכניס, EIN זה המספר המשלם מס, זה התעודת זהות של ה-LLC, החטפי, אם אנחנו מקביל את זה לעברית. אז יש לך מקום שאתה חייב להכניס, אבל אם אתה שואל את הנציג שלהם בצ'אט, הם אומרים לך, אין בעיה, רק תכניס 1-1-1-1-1, וזה ייתן לך לפתוח. עכשיו זה הזוי, הם פותחים לך חשבון בנק, אתה יכול להעביר מאות אלפי דולר, מיליוני דולרים דרך החשבון הזה, שאפילו לא הכנסת את החטפי לדבר הזה. עכשיו, תפיסת העבודה של וויז אומרת, אני לוקח יותר סיכונים, כי אני רוצה להשתלט על השוק, ומקסימום אני אקבל פה כנס של 100 מיליון דולר, פה שם כנס, אבל זה כבר טיפה בים, כי מגדילים את נתח השוק שלהם בתעשייה הזאת. האם אני הייתי, אם אני הייתי וואז, הייתי מאפשר דבר כזה? לא. אבל האם אני כמשקיע יכול ליהנות מזה? למה לא? כאילו, כל שאלה מי אתה, אם אתה הלקוח או שאתה נותן השירותים בנושא הזה. מה הסיכון שלנו בתור משקיעים אם נלך בשיטה הזו? הסיכון הוא תמיד שיכול להיות, כמו שהנה אמרו, יכול להיות שאתה תנסה להעביר, אני לא חושב שבווייז, שוב, אני לא, אין לנו שיתוף פעולה רשמי איתם, אין לנו שום דבר כזה, שלא תחשבו שאני מוכר אותם או משהו, רק עשינו בדיקות על כל מיני כאלה, והם היו יותר זמינים מאחרים. הסיכון הוא תמיד שמשהו פתאום, משהו ב-AML יעצרו לך, הכסף שיתקע איפשהו, זה עוד לא ראיתי שזה קורה, אבל זה תמיד סיכון שקיים. ככל שתעבוד עם בנק יותר גדול, הסיכוי שיהיו כל מיני, למרות שזה גם לא נכון בעולם היום, ראיתי בנקים ענקיים שעושים את הכי הרבה צרות, אבל יש תמיד איזשהו סיכון שהכסף תגל, הכסף כנראה לא ייעלם, אבל לפעמים, היה לי את זה דווקא עם לקוחות שלי בקריירה הקודמת, כעורך דין,
לקוחות שניסו להעביר סכומים גדולים של מיליוני ועשרות מיליוני דולרים, והכל היה לעסקאות לגיטימיות, והכספים נתקעו במערכת הבנקאית לפעמים חודשים, על פרוצדורות. דווקא במערכת הכי מסודרת, וכסף שהגיע נקי מבנקים גדולים באנגליה, לבנקים גדולים בישראל או בארצות הברית. אז אף פעם אי אפשר לדעת איפה הדברים יתקעו לצערנו. אני יכול להגיד לכם שזה לא רק הרגולציה, זה הצורה שהבנקים מגיבים לרגולציה הולכת ומחמירה, וראיתי מקרים שאנשים העבירו כספים מהארץ לחשבון שהם פתחו, כי הם, או שאולי הם שילמו למישהו שהבטיח להם שהוא יכול לפתוח להם מרחוק חשבונות, או שאולי הם מצאו איזה מנהל סניף באיזשהו מקום שהיה מוכן להעלים עין או לא ידע מה הרגולציה, פתאום היה אודיט של הבנק המרכזי, גילו שיש חשבון שלא אימתו פנים מול פנים את בעל החשבון, לא וידעו בדיוק מאיפה מגיע הכסף, הוקפאו הכספים בחשבון. עבר סכום של 250 אלף דולר על עסקת ענק. יומיים לפני האודיט הזה, הכספים הוקפאו, הוגשה תלונה ל-FBI על חשד להלבנת הון, כמובן שלא הייתה הלבנת הון, וכשנגמרה החקירה כ-14 חודשים אחר כך, הם קיבלו את כל הכסף חזרה, אבל העסקה נפלה, לא היה להם מקורות להחליף את הכסף, לקבל אותו ממקורות חלופיים, המוניטין שלהם נפגע מול הסוכני נדלן, מול המוכרים, מול המשקיעים שלהם, לא שווה לקחת סיכונים בנושאים האלה, מאוד מאוד ממליץ ללכת בצורה הכי בטוחה, לעלות על טיסה לארצות הברית, גם עכשיו שזה יותר קשה, זה יעלה לכם הרבה פחות כסף, מאשר אם תתקעו אחר כך בבעיה. אתה מציע גם למי שכבר יש לו חשבון, רטרואקטיבית לעשות את זה? לא הבנתי. לא, בדרך כלל רטרואקטיבית הם לא יסגרו לך את החשבון. שוב, אם עשית איזשהו, זה גם תלוי איפה, אם עשית פעולה שהיא מאוד מאוד חריגה, כמו שאמרתי, גם מה שקשור אלינו, אם אין לך את הטרק של להראות מאיפה הגיע הכסף, למה עבר, יש חוזה נדלני של עסקה שנקנית, אז יכולים לשאול אותך יותר שאלות, וזה בסוף במערכת בנקאית מסורתית, זה הרבה מאוד קשור באמת ל... מערכת יחסים שלך עם הבנקאי וכן הלאה. אני פחות אוהב את כל הפטנטים הישראלים האלה של מישהו שנרשם איתי ב-LLC, הוא פותח את החשבון בנק, אחר כך הוא מוציא את עצמו מהחשבון בנק, אחד, יכול להיות שיגלו יום אחד ויסגרו לכם את החשבון, כי באמת עשיתם שם איזה משהו פישי, שתיים, אתם נותנים לפעמים זכות לאיזה מישהו שאתם לא, בעצם זכויות בחשבון בנק שלכם בנושא הזה, יש כל מיני פולישטיקים ישראלים שאני פחות מעדיף. העברת כסף מישראל לארצות הברית היום זה קל, בסדר? כל עוד הכסף שלכם הוא נקי, מגיע מערכת הבנקאית, זה לא מורכב לעשות את זה, יש המון חברות שעושות את זה, גם טרנספרווייז ומרקורי וכאלה, אבל גם דרך הבנק וגם דרך טופ רייט, ויש עוד כל מיני שחקנים אחרים בשוק הישראלי, אז זה קל. הכספים לרכישה זה קל, בחזור, מה שדיברנו זה באמת לקבל את הכספים מאיתנו, חייבים שיהיה חשבון ל-LLC. או doing business as the LLC, כדי שנוכלו לקבל את הקשר או את החוצה מהלוואה. רגע, סליחה, ההבהרה, אייל, המשפט האחרון שלך, פשוט הווליום אצלך נמוך, אתה מציע פשוט לעלות על מטוס, לנסוע לשם, לטוס לשם, ולפתוח פיזית חשבון בנק? אם אתם צריכים חשבון בנק, כן, זה מה שאני ממליץ לעשות. לא לפתוח. מה? לא לפתוח אונליין. אני חייב להגיד ששנייה היה, אני מתנצל שאני קוטע אותך, אבל צריך להבין מה הצרכים, בסדר? אם זה לצורך העברת הכסף בהלוך, בסדר? לרכישה, אז אתה לא מעביר לחשבון בנק שלך בכלל, אתה מעביר ישר לחשבון של הטייטל, בסדר? ואז אין צורך עדיין בחשבון בנק. חשבון בנק... מחשבון ישראלי לחשבון של הטייטל. כן, בדיוק מחשבון ישראלי, דרך אחת החברות העברה, וזה מגיע לחשבון של הטייטל ישירות, בסדר? אתה יכול להעביר גם מיליוני דולרים. הבנקים לא מאפשרים להעביר לחברת טייטל. החברות העברה כן, הבנקים הישראלים לא מאפשרים דרך אגב. שוב, אני לא עובד עם הבנקים הישראלים, אפילו שהם בעלי מניות אצלנו, כסף אישי שלי אני מעביר דרך החברות העברה האלה, לא, האמת שאולי בעצם את הכסף של לנדה כן הבאנו בבנקים. אבל זה בשביל זה CFO, אז אני לא... אין בעיה, היה לקוחות שלי עושים את זה כל הזמן. לוקח זמן להעביר מבנק תפחות ללא יודע איפה, אבל זה קורה. כן.
עכשיו, אז אמרנו, אז בהלוך אין בעיה, בסדר? בשוטף אתה צריך לקבל את כספי השכירות לאנשהו, אז אתה צריך חשבון בנק בארצות הברית, כי בסוף חברת הניהול צריכה, גבתה מהדייר כסף, היא צריכה לשלם לך בארצות הברית. אולי יש כמה בודדות בעולם שישלמו לך לישראל, אני לא מכיר, זה גם בדרך כלל לא שווה לאסוף כל חודש ולהעביר לארץ, ולזה חשבון כמו וויז כזה יכול להיות שיפתוח את הבעיה. המקום השלישי שבו אתה תצטרך זה, או מכרת את הכסף, בסדר? מכרת את הנכס, סליחה, ועכשיו אתה מקבל סכום משמעותי ממכירת הנכס, אתה צריך להכניס אותו לחשבון מסוים, אז אם ה-LLC הוא הבעלים של הנכס, ומכרת את הנכס, את הטייטל שהתעסק במכירה, חייב להעביר את זה לחשבון בנק של ה-LLC, בין אם זה חשבון אמריקאי, או בין אם זה חשבון וירטואלי שהוא אמריקאי, כמו מרקורי, ווייז ואחרים, או כמו שאמרנו, אם אנחנו מחלצים לך כסף, אנחנו כלנדר, בסדר? לנדר מחלץ כסף וצריך להעביר לך עכשיו 50, 100, 500 אלף דולר, זה גם חייב לעבור לחשבון על שם ה-LLC. אנחנו עשינו לא מעט העברות כאלה, שוב זה הטייטל, אנחנו לא באמת מעבירים את הכסף, אנחנו שולחים לטייטל והטייטל מעביר אליך, לחשבונות של בנקאות וירטואלית, של וויז, מרקורי ואחרים, לא ראינו, לא נתקלתי עד היום בבעיה שם, מה יקרה עוד שנה, שנתיים, 10 שנים, אני לא יודע, ובוא אמרנו נתנה לשוטים. בואו נדבר קצת על משהו אחר. אם יש עוד מישהו שאלות, אנחנו נחבר אתכם ליאיר, אז זום מכירות. אפשר לדבר רגע על משהו אחר, כי יש לנו עוד 13 דקות? יאללה, שוט. שוט. בתור מישהו שמופיע לו AI בכותרת של החברה, אז אני הולך על העניין AI, ונושא שהוא מעניין אותי בזמן האחרון, הדבר הראשון שאני רוצה לדסקס, זה נושא של כניסה של סמארט קונטרקט לתוך התחום. איך אתה רואה, מי שלא יודע מה זה סמארט קונטרקט, זה מגיע מעולם הקריפטו, שבו בעצם מתנהל... הבלוקצ'יין ועולם הקריפטו, שבו בעצם חוזים, לדוגמה, כמו חוזה משכנתה, ניהול, למעשה כל חוזה, יכול להתנהל תחת, נקרא לזה, חוזה חכם, שהחוזה לא רק מגדיר מה צריך לעשות, אלא גם מוציא אותו אל הפועל. כלומר, בוא נגיד ויש לי סמארט קונטרקט של ניהול הנכס והמשכנתה, הדייר משלם לי דרך הבלוקצ'יין, והסמארט קונטרקט בצורה אוטומטית כבר שולח את תשלום המשכנתה, תשלום החשבון חשמל, ולמעשה גם המוציא לפועל של תנאי ההסכם. בניגוד לזה שהיום אני לדוגמה צריך לבצע תשלום, אני צריך לבצע את התשלום של תשלום המשכנתה. אז פה בתור הצד השני של העניין, איך אתה רואה את נושא של כניסה של סמארט קונטרקט לתוך העולם הזה של משכנתאות? צריך להגיד שהעולם של משכנתאות בארצות הברית, זה עולם מאוד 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 שמרני, מאוד שבור בהרבה מאוד פרמטרים שלו. סתם אני אתן לכם דוגמה, נושא של חתימה מלאה, מה שנקרא e-note, בסדר? בתוך משכנתה, יש 100 עמודים של מסמכי משכנתה, יש מסמך אחד, 6 עמודים, שזה הנוט, זה בעצם המסמך השכיר, שאותו מוכרים אחר כך פעם, פעמיים או 100 פעמים, זה המסמך השכיר, או negotiable document, כמו שזה נקרא באנגלית. המסמך הזה, יש היום טכנולוגיות שמאפשרות חתימה על e-note, בעצם חתימה אונליין על הנוט, ואחרי זה נכנס ל-e-vault, הטכנולוגיות האלה קרמות כבר 3 שנים, בסדר? ואז בעצם להפוך את כל תהליך המשכנתה לאלקטרוני באופן מלא, והכל... אגב, גם חלק שימוש בעולמות של בלוקצ'יין, לוודא שבאמת הנוט הזה הוא יחיד ממידו, ואין עוד שכפולים שלו והוא יחיד בעולם, טכנולוגיה קיימת. אנחנו מאוד מאוד רצינו ללכת למקומות האלה, ובחרנו טכנולוגיות בעולמות האלה, בספקים, והבעיה הייתה לא בעיה טכנולוגית בכלל. הבעיה הייתה שכל מי שקונה את המשכנתאות בשוק האמריקאי היום, מסרב לקנות את זה. אז למרות שיש e-vault ויש e-note, אף אחד לא רוצה לקנות את זה. הוא אומר, לא, אני רוצה שמישהו יחתום עם עת כחולה, בעמוד האחרון של 6 עמודים, וישלח את זה בדואר, ואנחנו ספציפית, אצלנו, יש לנו רשת, כאילו, הפצה בינלאומית, אני שולח את זה אליך לבית באוסטרליה, אתה חותם, קרייר אוסף את זה, ושולח את זה לטייטל, את השישה עמודים האלה, זה, כל השאר אתה חותם אונליין, חוץ מהשישה עמודים האלה, לא צריך לזה נוטריון, ולא צריך לזה כלום. אז הבעיה היא, זה לא שהאם הטכנולוגיה יכולה לפתור את הבעיות האלה, אתה יכולה, זה לא אירוע מורכב, היכולות הזה. אם אתה שואל אותי, האם תעשיית המשכנתאות האמריקאית הולכת לשם, לא בעשור הקרוב. הם כל כך שמרנים וכל כך איטיים בתזוזה שלהם,
שלא הייתי, מה שנקרא, עוצר את הנשימה ומחכה לזה. השאלה היא זה אם יקומו גופים, ואנחנו כבר נדבר על השאלה הבאה, כי יש פה איזשהו נפתח חריץ, נקרא לזה נפתח חריץ בשריון. האם יקומו גופים על בסיס הבלוקצ'יין והקריפטו שתופס תאוצה בטח בשנה האחרונה, שיבואו ויגידו אנחנו כפורצי דרך, מוכנים גם אם לא יהיה מי שיקח את המשכנתאות האלה הלאה, כרגע להיות הראשונים לאמץ טכנולוגיות מהסוג הזה על מנת להיות מסוגלים בעצם לתת את התשובה לדור הבא. כי אנחנו מסתכלים על בלוקצ'יין ועל קריפטו כהאם, ככה אני, זו דעתי, אנחנו מסתכלים על זה כטכנולוגיה של האם היא תהיה קיימת או שווה או כדאית, כשבעצם מה שצריך לחשוב זה שהדור הבא לא ידע בכלל שזה לא היה קיים. כמו שאני מספר היום לילדים שלי שלא היה לי טלפון כשגדלנו, אז הם לא מבינים את זה בכלל, אז הדור הבא שיקום בעצם לא יבין שהיה עולם שלא היה קיים בו קריפטו, לא היה קיים בו סמארט, לא היה קיים בו בלוקצ'יין, והאם יהיו חברות או יש איזשהו של חברות שיקומו ויגידו, אוקיי, אנחנו מוכנים לקחת את הליפ אוף פייט הזה ולהתחיל לבצע פעולות תחת אותו מערכת, מתוך הסתכלות לדור הבא, לא לדור הזה בהכרח. האם יהיו, אני בטוח שיהיו, במיוחד בסביבה שמתודלקת בכל כך הרבה כסף של קרנות הון סיכון, אני בטוח שכבר יש חברות שמנסות לפתור את זה, האם הם באמת ייצרו פתרון או שהם רק יסרפו כספי משקיעים, זה רק ימים יגידו. הבעיה הגדולה בין עסקאות נדל"ן, בכלל עסקאות בעולם האמיתי, ומטבעות קריפטוגרפיים, זה התנודתיות. אני בסוף עסקת נדל"ן, אני יודע כמה הבית הזה שווה, ואני יודע כמה הוא שווה היום, ואני יודע כמה אני רוצה, ומטבע קריפטוגרפי, לפחות מה שיש לנו היום, יכול להיות שעוד 10 שנים מהיום, או פייסבוק, אז מי שזכר את המטבע שפייסבוק רצו להוציא, שהיה אמור להיות מוצמד לדולר, ואז אמור להיות פחות תנודתי, אבל כמובן שהרגולטורים בעולם הרגו את זה מהר מאוד, כי הם לא רצו שיקחו להם את המטבע. אז התנודתיות הזאת מונעת מאנשים להשקיע. בדיוק ראיתי איזשהו סקר בלינקדין, מישהו שאל, האם הייתם שוקלים לקנות נדלן בארצות הברית, זה היה איזה משקיע הון סיכון אגב, שעשה איזה בדיקה על זה, עם קריפטו. והתשובות היו שם כולם כמובן, למה שאני מבזבז את הקריפטו שלי על נדלן? כאילו, זה, אם יש לי קריפטו, אז אני משקיע, אחד זה, אני, זה אופי שונה של ניהול סיכונים, זה כנראה מישהו שיודע לקחת סיכונים יותר גדולים, כי זה יכול לעלות משמעותית, זה יכול לרדת, נדלן, משקיע קריפטו לא תמיד. אתה יכול לפתוח, אתה יכול, אנחנו מנהלים פה שיחה על זה, אתה יכול לפתוח, לקחת מטבע ולהצמיד אותו לנדלן שאליו הוא מחובר, ואז בעצם אתה, המטבע הוא כלי תשלום, הוא לא ערך בפני עצמו. אבל הבעיה הגדולה, ופה שאני שוב כותר אותך, וזה אני חוזר, דיברנו הרבה על הבנקים, כל עולם הקריפטו מבעית את המערכת הבנקאית מכל עולמות הלבנת ההון, כשאתה מוסיף לזה נדלן, כשאתה מוסיף לזה קרוס בורדר בכלל, אתה כאילו מכניס את כל, מרים את כל הדגלים האדומים של עולמות הלבנת ההון, במקום אחד, ולכן ייקח זמן שמשהו כזה יצא לפועל, אם בכלל יצא משהו כזה לפועל, בטוח יהיה משהו, ויש, אתה יודע, טסלה מאפשרים לשלם לך בקריפטו ואחרים, וגם היום אני מניח שאם נעשה גוגל, נצליח למצוא איזה חברה שמאפשרת לך לקנות נדלן עם קריפטו. האם זה יהפוך להיות אינדסטרי סטנדרט? לא נראה לי, אבל שוב, קטונתי. בואו נדבר על דבר אחר, וזה התמודדות של דבר שהוא חדש בעולם שלנו, ואני אומר שיש איזשהו חריץ בשריון, כי בוויומינג, מכל המקומות בעולם, יש חקיקה כבר בעניין הזה, וזה DAOs. שזה, אם אנחנו מסתכלים על איך היום נגיד LLC מתנהל, שבו בוא נגיד ואני פותח חברה, LLC יש משקיעים, אבל יש את המנג'ר פרטנר שזה אני, ואני מקבל את ההחלטות ומחליט ומטפל DAO זה גם כן, זה ארגונים או התארגנויות שקיימות על הבלוקצ'יין, שמי שנגיד קונה את המטבע הרלוונטי הופך להיות חבר, והתארגניות האלה, מה שמאפיין אותם זה דווקא חוסר ריכוזיות. כלומר, כל דבר מתנהל כארגון, כאיזשהו סוג של קולקטיב, והקולקטיב הזה יכול לקבל החלטות דרך איזשהו סיסטם, שוב פעם דרך סמארט קונטרקטס גם, של קבלת ההחלטות, לשלם חשבונות או לקנות משהו או למכור משהו,
ואין בעצם איזשהו ריכוזיות. אחת השאלות שנשאלות זה עוד פעם, איך גופים מתייחסים לארגונים האלה? זה מתחיל לתפוס תאוצה, מי שער לדברים האלה, ולאחרונה אני מאוד מתעניין בזה, אז אני קורא על זה די הרבה. ומה שמפתיע, שוב פעם, שמכל המדינות בעולם, דווקא ויומינג העבירה חקיקה, שבו החלטות של DAO, אם אני מבין זה נכון, בעצם יש להם... תוקף חוקי מחייב. אופן, כן, משהו מחייב בבית משפט. אז שוב, קטונתי, עולמות הקריפטו, אני פחות... זה, אם תרצה, אני אחבר לך חבר טוב, תומר ניב, שהוא מנהל את כל תחום הקריפטו באיתורו, יוכל לעשות לך הרצאה של 3 שעות גם רק על העולמות האלה. נדבר על זה מיד. זה להמשך הפורום. מהנקודת המבט הפיננסית, בסדר? כגורם פיננסי שצריך להעמיד, בסוף כשאני נותן כסף שלי, בסוף תחשוב על עסקה, עסקה היא 100,000 דולר או מיליון דולר, אני נתתי שם 60% או 70% מהעסקה, אני הראשון שמסכן את הכסף. כשאני מסתכל על מבנה הבטוחות של העסקה, אני אומר, אוקיי, קרה משהו ואני צריך עכשיו לקחת את הכסף, הדבר האחרון שאני רוצה זה להתעסק ולשכנע 30,000 אנשים שונים לקבל החלטה. אני רוצה שיש בן אדם אחד שחייב לי, בן אדם אחד שמקבל את ההחלטה, וכשאני אומר לו, לא שילמת, הוא יודע שצריך שלם, והוא צריך להחזיר את הדברים. הביזור הזה, מצד מאוד מאוד מקשה על המערכת הבנקאית המסורתית. האם תקום מערכת בנקאית אחרת? סיפור אחר. מול המערכת הבנקאית המסורתית זה מעייתי. מצד שני, בואו נסתכל על זה אחרת. מצד שני, אם בסמארט קונטקט מופיע, שאחרי 3 חודשים של אי תשלום משכנתה, אוטומטית עובר הבעלות אליך, כלומר, דבר שככה, הסמארט קונטקט לא שואל אותם אם לשלם, הוא מעביר לך ישר את הכסף, אתה לא צריך לבקש מאף אחד לשלם. זה הגאוניות של הסמארט קונטרקט. מצד שני, גם בסמארט קונטרקט של המשכנתה יכול להיות כתוב שבמידה ושלושה חודשים רצופים, אוטומטית עובר הדיד על שם, על שמך. כן, ואף אחד לא יכול להימנע מזה, כי זה הסמארט קונטרקט. אז לכאורה זה גם מה שכתוב בשטר המשכנתה רגיל, בסדר? לא שילמת, הבנק לוקח את הנכס. זה לא, החוזה הוא אותו חוזה, בסדר? בין אם הוא כתוב דיגיטלית או על מיון. אבל הסמארט קונטרקט מוציא אותו אל הפועל. מה שמוציא אותו לפועל זה לא הסמארט קונטרקט, מה שמוציא אותו לפועל זה הרגולטור שקובע מה ההנחיות הרגולטיביות באותה מדינה. עכשיו, אם אתה במדינה כחולה, בסדר? קליפורניה, ניו יורק, אז אין שום סיכוי שהרגולטור יאשר דבר כזה. אנחנו רואים, לך תנסה לעשות פורקלוז'ר. יכול להיות שמדינות מאוד מאוד אדומות, מאוד מאוד רפובליקניות בתפיסה הכלכלית שלהם, שאולי יהיה איזה מדינה כזאת, אני לא רואה דבר כזה קורה ברמה הפדרלית בטוח, זה בחיים לא יקרה, אנחנו לא רואים את זה גם היום. ובסוף זה לא משנה מה אתה כותב בסמארט קונטרקט, בסדר? תעשה סמארט קונטרקט שאומר שאם לא שילמת לי עד מחר, אני צריך להתאבד, בסדר? או שאתה מותר לך להרוג אותי, נכון? לא, ומותר לך לרשום בחוזה הכל, אבל אם זה נוגד את מה שנקרא תקנת הציבור, אם זה לא חוקי, הרגולטור לא ייתן לזה לקרות. אנחנו מדברים פה על העתיד של הדברים, לא היום. אנחנו מדברים פה על העתיד של הדברים. אתה מדבר על עתיד מאוד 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 רחוק. אני מסכים שהרגולציה צריכה להתאים, ופה שוב פעם אני אומר את זה לוויומינג, שמשום מה היו החליטו שהם מכל העולם הראשונים שיפתחו את הדלת לסיפור הזה. נמשיך בהזדמנות אחרת, אני כן הייתי רוצה שתכיר לי את הבחור, כי זה נושא מעניין, והייתי רוצה דווקא גם עליו לעשות איזשהו זום בעניין. חבר'ה, אני רוצה קודם כל להודות להעיר, תודה רבה, אנחנו הגענו ל4 ואנחנו נעצור פה, אני רוצה להודות להעיר, תודה רבה, זה היה מאוד מאוד מחכים, ושוב פעם, כל העולמות האלה של דברים ודיגיטלי ואוטומטי זה הצעד הבא, אז קודם כל תודה רבה להעיר, תודה רבה לכל מי שהגיע לפה, בטח מי שהגיע לפה פעם ראשונה ומוזמן להצטרף אלינו בכל יום שני למפגשי הזום, ההקלטה של השיחה הזאת תעלה בעמוד היוטיוב שלי, אז מי שרוצה לראות את זה שוב פעם, ואני גם יוציא אימייל מסודר, שבו גם יהיה איך מתקשרים עם LendAI ויאיר, גם הקלטה של השיחה הזאת, וכמובן אתם מוזמנים חופשי לפנות אליי עם כל מיני שאלות וכל מיני דברים כאלה, ומקסימום אני אחבר אתכם ישירות אליהם. יאיר, תודה רבה, וטל, אנחנו באמת נשמח לקבל את הפרטים גם של יאיר וגם של אייל, שיוכל להתחבר אליו ישירות. אין שום בעיה, בשמחה, אנחנו נחבר את כולם לכולם, והכל יהיה טוב וכולם יהיו שמחים, ואני אינשאללה יהיה הרבה עסקים מזה. תודה רבה, אייל, אחלה סליחה?
את ההקלטה נוכל לקבל בבקשה? ההקלטה, יהיה לינק באימייל שתקבלו, זה בטח ייקח יום יומיים עד שזה יעלה ליוטיוב, בלינק באימייל שתקבלו יהיה לינק להקלטה של השיחה. תודה, תודה רבה. תודה רבה. לילה טוב. תודה רבה. תודה רבה. ביי ביי.